חוויית הדור כאן, בהגשת דור כאן. ברוכים הבאים לחוויית הדור כאן, הפודקאסט היחיד שיניק לכם את חוויית הדור כאן המלאה, פתאום עשיתי את זה עם מנגינה. Uh, הפרק של היום בחסות בירה מלכה. אתם יודעים את זה שהם נותני החסות שלנו, של הפודקאסט. אתם כבר יודעים שהם אחלה חבר'ה uh, שלימדו אותי להגיד מילים כמו לטת, כמו שמרים, כמו קשות, uh, מילים יפות שמוציאות אותך טוב בחברה. אבל היום אני באתי לספר לכם, uh, דברים אחרים על בירה מלכה, דווקא על סוגי הבירות של בירה מלכה, כי באמת, אה, כמו שאמרנו, אם בא לכם להתפנק ובא לכם לגוון קצת ממה, שש, ממה שאתם שותים בדרך כלל, אז למלכה יש אחלה, אחלה דברים בשבילכם. אה, אז אני באמת טעמתי פה מלא מלא דברים, ומסקר שאני ערכתי עם עצמי בבית, אני יכול לספר לכם שהבירה בעיניי אה, הכי טעימה זה בעצם שתי בירות, מלכה בהירה ומלכה חיטה. אה, ואחרי ששוחחתי איתם, הבנתי שבעצם אה, אלה הסגנונות שאני אוהב, בירות בהירות ומטובלות. גיל 31, לומד על עצמי משהו חדש. מלכה בירה, אגב, היא 6.5% אחוז אלכוהול, שזה די הרבה ביחס לבירה סטנדרטית, מי שרוצה ככה יותר לדפוק את הראש. והחיטה, זה בכלל לא דומה לבירות חיטות רגילות, זה בסגנון אמריקאי, לא בסגנון גרמני, המון המון נתונים. זה מה שאני אוהב, אבל יש להם עוד מלא סוגים. יש לדוגמה בירה שנקראת מלכה אדמונית ומלכה הינדי, שהיא בסגנון IPA, שזה נושא מעניין, זה נקרא אינדיאן פייל אייל. אפשר לקרוא על זה בגוגל, קראתי על זה, זה דווקא נושא מעניין. ואם אתם לא כמוני ואתם יותר בקטע של בירות מרירות, ממליץ לכם לנסות את שתי הבירות שהזכרתי עכשיו. אז פשוט תחפשו את הבירות של בירה מלכה בכל מקום, כמו שאני ממש שותה עכשיו ונהנה. ולא הצעת לי. ולא הצעתי לך? הצעת לי. כי אמרת קפה. הצעת לי. הצעתי לך, ומה אמרת? <laughs> לא. אמרת לא. <laughs> כי אתה פשוט לא רוצה לשתות בירה כרגע. אני כן, צהריים, שישי צהריים. <laughs> אנחנו כרגע בשישי צהריים, זה בדרך Uh, רק לסיים את, ה, את החסוף ולהגיד uh, לך, אסי, שהחבר'ה ממלכה מוסרים שהרב קריספי ורמי המאמן <laughs> הם שתיים הדמויות האהובות עליהם בכל הזמנים, ושאתה גם, מלך. איזה כבוד, אני גם לא אוהב את הבירה שלהם. כן. כן, הם חבר'ה מפתח תקווה, אם אני לא טועה, נכון? זה בבסיס לא, פתח תקווה. לא, לא נראה תבדוק לי. תבדוק אותי, תבדוק אותי, המפעל בפתח תקווה, אני הלכתי אני אני שם. המפעל... מגדל תפן, אני לא יודע איפה מגדל זה. מגדל תפן בפתח תקווה, סתם לא. לא, זה לא, זה... אני חושב שזה בצפון. אבל אני נורא בעדם, אבל התקלת נוע... אותי. אני מאוד בעד הישראליות, והם טובים, כן? וזה כיף שהם מצליחים, כן? נורא. בטח, בטח, עבר, בטח. עבר, בטח. כן. אז כן, אז האורח שלי היום, מואסי, ישראלוף, כן. מה קורה? מה נשמע? איך אתה? אני בטוב. אתה מרגיש הכי בנוח שאי פעם, אי פעם היו פה. התחלתי לעשות לך בהתחלה את השיחה של ה... שיחת ה... לא יודעים, יש לי שיחת ההכנה לפודקאסט שאני עושה לאורח. נו, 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 הכל בסדר, יאללה, יאללה, בוא נתחיל. הכול זה מדהים כי זה בצלך בבית. אה, נכון. זה נורא כיף. זה כיף. אנחנו יושבים בשיחה אמיתית עכשיו, אתה יודע, רק הרמקול מיקרופונים מפריעים לנו. כן, כמעט אפשר... שנים אני מתבלבל בין רמקול למיקרופון, אגב, זה טיק דבילי שלי. אז הדברים שמולנו מפריעים לנו, אבל בלעדיהם לא היה את הפודקאסט, אז אנחנו נתעלם. נכון, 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 אנחנו נתעלם, אבל בואו בוא נגיד גם למה, איך, איך הפרק הזה קרה, בעזרת ידידנו רביד פלוטניק. אהובנו היקר. שאתה עכשיו כיכבת בקליפ שלו. זכיתי, כן, זכיתי. קוריקו. כן. קליפ מאוד מצחיק. הרבה אנשים היו שם. כן, מלא. ממש מלא ממש. שמות. אז, אז רביד, בסוף הפרק אמר לי, בואנה, אתה חייב להביא את אסי, ואני מכיר אותך קצת. עבדנו ביחד עבדנו קצת. עבדנו ביחד, אנחנו, ה... ה... מי שמכיר את טקס פרסי שחם 2019. נכון. אה... זה היה מצויין, אה... אתה <laughs> זוכר? כתבת נפלא, כן. כתבת נפלא. תודה, תודה, היה ממש <laughs> כיף. אז רביד, אתה, אתה יודע, ארחתי את רביד לפני שלושה פרקים. הקשבתי, הקשבתי. הקשבת? <פרק, קשבתי> כל <קשבתי> הפרק, בהחלט. אז שמעת שהוא אמר שהוא מחפש כלה? אני... כן. אז מאז בעצם אני לא מפסיק לקבל הודעות אה, זה בעיה. אצלך שאתה רוצה כלה, גאון. אני פשוט קיבלתי מכתבים, קיבלתי מישהי שהלכה לי קורות חיים, כי הוא אמר שהוא רוצה לראות קורות חיים של מישהו, של מישהי, ואני כרגע מוצף בבקשות לרביד פלוטניק. אני יכול לומר כחבר מאוד טוב שלו, שבהחלט האיש הזה הוא איש מאוד מיוחד. כן. איש מאוד מיוחד. משורר אמיתי. אני אוהב משוררים, אני אוהב אנשים של מילים, אתה איש כזה. אני אוהב מילים, אבל אני לא חושב שאני אעביר לרביד פלוטניק את ה... את כל ההצעות. אני לא נראה לי ריאלי. זה בעיה, זה בעיה עכשיו עם הרשתות, הכל נורא נגיש פתאום, אתה יודע, כזה. אז כן, כן זה לא כמו פעם שהיית מבקש והיית מקבל מכתבים בדואר והיה לוקח זמן. אונליין זה קורה, ותוך שבוע אתה מפוצץ במלא בנות שרוצות להכיר את רביד, אני יכול להבין אותן, אגב. אני גם מבין אותן, אבל אני פשוט לא לא, לא, לא... לא אוהב את התפקיד הזה. לא רוצה להיות הבן אדם ש... וגם אני לא יודע מה הוא, מה הוא רוצה. אז לא להגיד שאני לב... מחפש קלה עכשיו? סתם, סתם. אולי תגיד, תגיד גם, ואז פשוט כשמעבירים לי הודעה, לכתוב למעלה בנושא אס ישראל, או בנושא רבי פלוטניק, ואז אני אשתעביר. תעשה לינק לאינסטגרם. לינק לאינסטגרם. לא באמת, לא באמת, ממש. באמת, חשוב להגיד שאנחנו צוחקים, אבל כיף שאתה פה. כיף להיות פה, אני מניח ש... יש דברים שהם ממש, אתה יודע, חודרים לי לעין, ואפשר לראות לפי הבית את האדם. אז קודם כל, יש לך סגנון נפלא, כי אני מת על כל הנעליים שלך. תודה, וואו, וואו, אני נורא אוהב נעליים, וואו. זה נורא יפה. ואני רואה שיש לך את הערכה של איינשטיין, של אריק, ש... ש... שאפשר היה רק בעצם לעשות את ההד סטארט. כן, זה הדיסקים של אריק איינשטיין, זה גם אני עשיתי אה, זה, כזה... גם תקליטים, גם, גם, גם דיסקים וגם נכון, חולצות. נכון, נכון. אז, נכון, אז כ... אתה, אנחנו מאותה... קניתי אותה... את זה ונורא התלהבתי שכזה, שתרמתי להד סטארט, כן, שכזה ניקו אני... את כל התקליטים. נכון. ואז ראיתי שפשוט הכל עלה לספוטיפיי, על וסתם... לא מאמין אה... לך כן, כן, עכשיו כן? לא אכפת לי, אני פשוט רצו להציע, אתה יודע, את הערכה הזאת של אריק וזה, ישר אמרתי כן, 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 וישר להדסטארט, וזה הגיע, וזה מהמם, יש לי את החולצות, זהו, אבל עשו כזה קמפיין ואמרו כזה, עכשיו שומעים באמת את הגיטרה, יש איזה סולו שלא שמעתי את זה, ואני לא אומר שהם לא עשו טוב, אני פשוט לא שומע, אין לי מושג. אני חושב שזה פחות אנשים עניני אוזן כמוך, שמגיעים תפקידים. אז זהו, אני לא עניני אוזן. אתה לא? לא, לא, לא. אז אל בטח כל מקום שאתה הולך זה כזה מה ששואלים על הסרט וזה, שאני לא ראיתי, אני מצטער שלא ראיתי אותו, אני לא הספקתי לראות הסרט. קודם כל, יש עוד זמן, זה עוד רץ. לא עוד הרבה זמן, האמת, כי יש תחושה שאתה יודע, הסרט עשה את שלו, מה שנקרא, אתה יודע, הוא באמת... מתי מחליטים להפסיק באמת? אנחנו בדיונים על הדבר, כי יש איזו שאלה כזאת עכשיו שאומרים, אולי בגלל אנשים כמוך, בזכות אנשים כמוך. יש מקום להעלות את זה לVOD, ושאנשים ישבו לראות את זה, ונרוויח עוד צפיות כמובן ראשונות, ואנשים שכבר ראו. כן. החבר'ה של, אתה יודע, יונייטד, הם מקצוענים אמיתיים, הם יודעים, אנחנו פחות... לא, באמת, אבל אני אומר, למה לא להפסיק להגיד, למה אין סרט למה אין בורת תמיד בקולנוע? כי אין קהל, בשלב מסוים. זה מה שקורה, כולם כבר ראו. האמת שהם, השיא זה שעברתם, שעברתם שיא הרי. זה מטורף, עזוב, זו תקופה נורא הזויה, אנחנו לא, אני באופן אישי הנחתי שאת הסרט השבוע הזה יראו אלף, וואלה. ונגיד נהדר, ולפרויקט הבא, השתגענו רגע בקולנוע, בואו נחזור לענייננו. כן. והחיים יפים, ויש גם הפתעות טובות במקצוע. זה, זה משמח אותך כאילו, או שזה לא. כזה... לא, לא יודע, אולי זה כאילו משהו כזה שאפילו לא מרגישים. כאילו שאומרים לך, הסרט שלך הוא הסרט הכי נצפה... לא, לא, אנחנו בימים היסטוריים, אנחנו מאוד מתרגשים מזה. כן? אנחנו מאוד מתרגשים, עוד פעם, כי זו הפתעה, אנחנו לא חשבנו שנהיה במעמד וברגע. ואין, אין, אמרתי לציון ושלום לפני איזה שלושה שבועות, ישבנו כזה, שהודיעו לנו על המיליון, ואמרתי להם שאני אומן בשביל הרגעים האלה. כל האומנות שאנחנו עושים, הרי כל אומן בסוף, בלי חרטות, גם זה שמצייר בסתר, הוא רוצה כן. שיראו וכמה שיותר, כי אנחנו בסוף סתיחה על הבוטות. אנחנו זונות של קהל, זונות של כפיים, אני קם בבוקר ואני צריך שבסוף הם ימחאו לי כפיים. נכון. אני צריך את זה, אני האיש הזה. נכון. אני עושה את זה כל החיים. וכשאתה עושה משהו והוא אונליין מתפוצץ, אתה יודע, בכל זאת ראו את זה למעלה ממיליון איש, אבל בדחיסה, זה קרה בחודשיים, זה כל רבע שעה נפתחה הקרנה, ולא היו כרטיסים, ובתי הקולנוע, הייתה שגעת אמיתית כזאת של, אתה יודע, כאילו, מוכרי פופקורן התפטרו, הם, הם לא עמדו בעומס שלה. וואו. זה מטורף, בתי קולנוע שתימים, הקרינו רק את הסרט, ומה שריגש אותנו במיוחד, האמת, זה איש אחד מבאר שבע, כשהגענו להקרנה בבאר שבע עם ראש העיר הנפלא, Uh, שאמר לנו, אתם ממש החייתם את העיר אחרי הקורונה והמבצע כזה, הכל היה, הייתה איזו תחושה כזאת שזה. וניגש אלינו האיש הזה, ואמר לנו, תודה כי אני כבר למעלה משנה לא עובד, הקניון היה סגור, והטראפיק שנוצר פה באמת נתן פרנסה לכל הקניון מסביב. כאילו, בן אדם בא לראות את הסרט, ועל הדרך כזה קנה... קונה חולצה או קונה זה כי יש קניון כבר, וזה נהיה איבנט mm. בעצם זה. זה ריגש אותנו יותר, שמסביב, תודה לאל, זכינו. אתה יודע, לתת לאנשים מעבר. וזה הכוח של התרבות בסוף, כי כשאתה מופיע או אני מופיע, אפילו בציוני אמריקה, לא משנה איפה, יש מישהו שמוכר שם אה, סנדוויצ'ים ופופקורן, ואנחנו, הקהל שלנו, לא אנחנו, מחיה את המקומות האלה. וואו. וזה הרגע הכי גדול בעיניי, מבחינתי של הסרט, שבא בן אדם ואמר לי, וואלה... נתתם למשפחה שלי אוויר כלכלי, זה, אתה יודע, מי אנחנו בכלל. קודם כל, זה מדהים, אני לא, אני, לא, אני מודה, אני לא ערכי כמוך. אני... איזה <laughs> חמוד. קודם כל, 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 לא, דבר ראשון, אני לא מכרתי אה, אה, מיליון... אה, אני אה, ש... לא אומר זה... את זה מאיזה מקום, אבל... זה אני גם, אתה יודע, זה קרה במקרה, זה לא מכוון, ואנחנו גם בהלם, ומתרגשים נורא מהדבר. זה לא שאמרנו, נ, נשבור כן. קופות, באמת שלא. לא, ברור, כן, זה תמיד באמת, אתה יודע, תמיד מדברים כזה על אמנים, ידעת שהשיר יהיה כל כך להיט, ידעת שזה... אתה לא יודע, אתה פשוט עושה. הם אף לא פעם תגיד, איך אתה עם זה, כאילו, ש... נגיד, ראיתי איזו כתבה בהארץ של איזה מישהו מראיין שהתחיל לכתוב נמוך, כאלה, ו... ולא, אתה יודע, כאילו, מישהו מתנשא שכתב שהסרט לא לרמתו. שם לו, זה בסדר גמור. קודם כל אנחנו לא... כשאנחנו עושים דברים, אנחנו עובדים מהנשמה, אנחנו עושים בשבילנו בתכלס, מה שמצחיק אותנו. מרוז אלו לכולם, אז מותר גם לא להתחבר, ומותר להביע ביקורת, וזה בסדר גמור, זו הדעה שלו. אנחנו מחבקים אותו, ואוהבים אותו, והכול טוב. אה, אני, היום אני כבר פחות מתייחס לזה. תשמע, מההתחלה, מתחילת דרכנו, קדשו אותנו. זהו, אני, אני, אה... אני מכיר, את יודעת, אני, אני מכיר את השם מה קשור שנים. כן. אני נכנסתי אליכם במצולמים. כן. שמאוד מאוד אהבתי את מצולמים. אני כן. לא חושב שראיתי הכל, אבל ראיתי לא מעט פרקים, ומאוד מאוד אהבתי. זה, זה, זה באמת מדהים. אבל אתה יודע, אני מכיר בתור אה, אה, מישהו שקצת נמצא במקומות אולי כאלה, נגיד ברנז'איות אליטות אה, כן. אשכנזיות, כן. אה, הרבה פעמים אה, התנשאות כזאת או משהו כזה. זה, זה אישי, זה לא מעניין אותנו. זה אחרי. באמת לא מעניין אתכם, זה כאילו משהו שמה, שהוא עוד לא... עוד פעם, אני 20 שנה במקצוע הזה. סליחה שאני אומר, זה... כאילו, עם השנים הפכתי מחוספס לאירוע, זה לא מעניין אותי. השכרה. ובסוף, ביקורות אגב, זה מי קורא? ברנג'ה, עם כל הכבוד, אבא שלי לא קרא את הארץ ואמר לי, אסף, מה כתבו עליכם? אתה כן. יודע, כזה. זה ברנג'ה ווייז וזה בסדר. בסוף בסרט זוכרים, אה, לטובה ולרעה, את מספר הצופים שבאו לראות את הסרט, אה, ואנחנו במספר נורא נורא מרגש ויפה וגדול. ומותר לחשוב ככה, ומותר לכתוב. עוד פעם, אני אומר לך, כש, כשיצאנו לדרך, הביקורת הראשונה על שלישיית מה קשור לפני 20 שנה, כן. ביאצפן הייתה, הייתה, זה שמה קשור בפריים טיים, זה אומר שלשכת הסעד לא עושה את עבודתה נאמנה, סחטיין עלייך, צוטטתי אחד לאחד. וואו. כן. כן. Okay. אז... אז זה פשוט לא רלוונטי את... מבחינתך בכלל? אז זה אבל? היה עניין, כי זה, זה באמת הוא. הייתה פעם ראשונה, ומאוד חשוב מה אומרים עליך. אבל אנחנו לא קורבנות, ההפך, זה מדרבן אותנו לעשות עוד. וכתבו עלינו מה שאתה לא רוצה, גם לטוב, גם יש ביקורות נהדרות על הסרט, וכתבו לטוב ולרע. בסוף אנחנו נאמנים לעצמנו ועושים באמת מה שמרגיש לנו ובא לנו, ואנחנו תמיד אומרים שהמבקר היחיד שלנו זה הקהל, וכל ה"טפו טפו", האולמות מלאים, אתה יודע שבסוף היה עכשיו את ו... הסטנדאפיסטים בקשת. כן, ו... את ה... ו... מה, את הכנפיים של... לא, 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 היה סטנדאפיסטים כזה אה, הדוקו, הדוקו, נכון. ובסוף מה אנחנו רוצים? אנחנו חיים במה בסוף. אנחנו רוצים שיבואו לראות אותנו. הכל, הכל המסביב הוא בשביל שיבואו לראות אותנו על הבמה. וכל עוד הבמות מלאות תודה לאל וזה, מה אני יכול לומר? רק תודה וכיף, וכותבים, אז כותבים, וזה חלק מהרעיון שכותבים, ובסדר, אני, אני, <laughs> זה, לא, אני... זה באמת <laughs> כבר לא נוגע. אשכרה. זה לא בחיי. כן. בחיי, אפילו צחקנו נורא מהביקורות של הארץ. אגב, בארץ באותו שבוע היו ש... שלוש ביקורות שונים על ידי שלושה מבקרים. אז אני לא זוכר כזה דבר. נשמע זאת אומרת, שהם אחד, ממש רצו ללכת ולקטול את זה. או שהם נורא רצו לראות את הסרט וחיפשו תירוץ איך הם הולכים לראות את הסרט ולא כנראה לרכוש כרטיסים, אני לא באמת יודע. זה נורא הצחיק אותנו. בסוף עשינו נונסנס פרוע, משוגע, שלא בא לומר לא כלום. אין לו שום כוונה לספר סיפור, לא לדבר על הישראלי בחו"ל, אנחנו לא שם. כן. עשינו מה שמצחיק אותנו בלבד, והלכנו עד הסוף. ואגב, בקולנוע, לעומת אה, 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 טלוויזיה, אין לך זכיין. זאת אומרת, אין, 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 אין את האנשים בקשת או ברשת או בהוט שיושבים איתך, ואומרים לי, שמע, זה לא מתאים לקהל, את זה תוריד, זה פחות נוגע. זה היה פרילנס. אמרו כן. לנו, קחו כסף, תעשו מה שאתם רוצים, תביאו קלטת סופית. אז עשינו באמת מה שבא לנו. וכשמתחילים לבדוק עכשיו את המניע של הדמויות, או לרדת לעומקים, זה נורא מצחיק אותנו. כן. כי הרי זה... לא ראית את הסרט, אבל... זה לא הגיוני שהם שחררו את שולי, וזה לא הגיוני שהם ניצחו את הקרטל הטוב בעולם, וזה לא הגיוני שהם עשו היוואסקה, וזה לא, הגי... לא הגיוני, שום דבר שם לא הגיוני באמת. אז לשבת עכשיו באיזה רצינות גמורה, ולהתחיל לנתח את הדמויות? זה נורא מצחיק אותנו. לא, אני מבין, אני מבין גם את מה שאתה אומר לגבי הביקורות, פשוט, לא יודע, נורא עניין אותי העניין הזה, האם זה מעסיק אתכם באמת, אם... ברנז'אי כזה או אחר אומר, קיבלנו את מה קשור אלינו, או שנגיד בטח אחרי מצולמים אמרו, דווקא אני אוהב את מה קשור. מאוד. או דברים כאלה. ואני מודה לך, אני מודה בפניך, שגם לי היה רגע כזה. כשראיתי את מצולמים, אמרתי, לא ידעתי שאני, לא ידעתי, לא ידעתי שאני אוהב את מה קשור. לא ידעתי שאני הקהל שלהם. לא ידעתי שאני הקהל של מה קשור, לא ידעתי שאני אוהב את זה. וזה... זה נהדר מה שאתה אומר. זה כאילו... אתה יודע, אבל גם, כאילו, מי אני שאני אגיד אם אני, כאילו, מה זה משנה? אם אני אוהב או, או אם, אם אני לא אוהב. קודם כל זה מאוד משנה, וזה משנה, כי בסוף אנחנו, אתה יודע, אנחנו רוצים קהל, ואנחנו מרחיבים את... אנחנו גדלים כאנשים, אז אנחנו גם מתפתחים כאומנים, אצלנו זה נורא, זה מראה. מה שבוער לנו, אנחנו אומרים דרך האומנות, וזה מה קשור בסוף, אתה יודע, כי שמינו כנראה בסוף אנחנו, כן למבקרים, במרכאות, אני אומר, מצולמים המבקרים גם בעונה הראשונה, ושנייה יצאו מגדרם, בסרט חלקם אהבו חלקם פחות בסדר, יש את הצד הזה של מה קשור, העממי. המשוגע, הישראלים, עם סגולה, רמי המאמן, הטרפת. ויש את הצד היותר עמוק, ויותר סטירי, ויותר אומר של מצולמים. ויש את הצד של מה קשור שמופיעים באירועים ובחתונות ובבר מצוות, חזרתי משניים כאלה אתמול, והיה מדהים. ויש את הצד שאנחנו גם עושים תיאטרון, וציון כותב ג'ודה, ואני עשיתי אלבום, ועכשיו אני עובד על סדרה, ושלום עובד... על... כן. אנחנו עושים כל כך הרבה דברים, כן, וכל הדברים ש... האלה זה אנחנו. כן, האמת שאולי זו שאלה שהייתי צריך לשאול אותך אחרי שנתיים בתחום. <laughs> כן, <laughs> לא <laughs> רק... <אחרי laughs> אז, <laughs> אז אנחנו <laughs> לא מוגדרים, אתה <laughs> מבין, דור, אנחנו לא עכשיו אומרים, אה, הסרט מגדיר אותנו, אם לא יאהבו אותנו זה מגדיר אותנו יותר או פחות, זה לא מעניין אותנו. כתבו עלינו כל כך הרבה דברים. שנים כתבו שאנחנו מתפרקים, היינו יושבים ביחד וצוחקים על זה, ואתה יודע, היום יותר קל, כתבו שאתה מתפרק, אז תיקח את האינסטגרם ותגיב. שים לב, אנחנו לא מגיבים ברשתות אף פ אנחנו מגיבים כמו פעם, במעשים. אני תמיד אומר לציון ושלום. מה זאת אומרת לא מגיבים ברשתות? אם נגיד, מחר יהיה כתוב מה קשור מתפרקים, אוקיי? אני אולי לא אעלה פוסט, אנחנו לא מתפרקים, זה לא נכון. טוב, זה קצת, זה תמיד מוגזם לא, שאנשים... לא, אני נמת... פשוט אומר, אנחנו עונים ביצירות, אנחנו עובדים, כן. וכל הזמן אולי יצירה אחרת, וזו התשובה הכי טובה לכולם. אנחנו ממשיכים ליצור וליצור ולעשות. מי שרוצה להצטרף למסע מוזמן, מי שלא, גם אוהבים אותו, הכול טוב. למה כולם כל הזמן מנסים לבדוק אם התפר כי... כי באיזשהו מקום... אבל אנחנו כולם צא... חוזרים אחרי שהם מתפרקים, זה לא משנה לא, מה... לא, אנחנו קצת עושים היסטוריה, בלי שנשים לב. אנחנו עושים mm. 25 שנה ביחד, עוד חמש שנים, לדעתי, אנחנו הרכב באמת, אחרי הגשש, כי הגשש היה 25 או 30 שנה, עם התפרקות באמצע. Mm. לנו זה לא כך, הוא באמת ההרכב, שהוא אמיתי ונוכח, כנראה, כנראה שנגיע להיות ההרכב שהחזיק הכי הרבה זמן מקום המדינה. וואלה. וזה האירוע, זאת, זה, איך הם לא מתפרקים? לא הגיוני, יפה, הרי הם תמיד מתפרקים. יפה, אתם, אתם נהייתם שיאנים. ככה יוצא, זה וסים... השנים, זה השנים, זה רק השנים. מצחיק. יש, רק לי השנים. ש... יש לי שאלה אליך. רק אני... אחת? לא, יש לי הרבה שאלות סתם, אליך. סתם. יש לי הרבה שאלות אליך. סתם. זה הרעיון, לא? זה לא רעיון, זה שיחה. אני... זה מה שאני אומר, כדי אמרתי לעבוד. אמרתי, כן, לא זה הרעיון בעין אבא, לא זה הרעיון. אה, אני אה, אה, מוצא את עצמי בתקופה האחרונה, אה, כל הזמן מתעסק... נגיד, בפודקאסט שקצת יותר מצליח, בסטנדאפ, וכל מיני דברים כאלה שאני עושה. במקו, אני קראתי הבוקר במאקו שיש לך פודקאסט שאפילו כן. החרדים מקשיבים אפילו לך. אפילו החרדים! כן, כן. אפילו כן. הם. תקשורת טובה! תקשורת טובה, כן, לא, מאחדת, לא. תקשורת מאחדת. נורא כיף יאללה, לקרוא שיה, את זה. יאללה, שיהיה, כן, היה כיף, היה כיף מאוד. אני שמח בשבילך, זה נהדר. אני גם, ה, ה, הכמות של, ה, של הלחץ שהייתה לי, אתה יודע, אני כל הזמן מראיין, אבל פתאום כשאני בא וכותבים, וכאילו, אני לא יכול לערוך את זה, כן. כי, כי זה בטקסט, ולא שומעים את הנימת דיבור, כן. שתכניס אותי לסרט לא יאמן. אבל... בצדק, אבל... בצדק, בצדק, צריך לדייק נורא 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 במילים, וגם פה, אגב, בריאיון צריך לדייק במילים, אבל יש משהו קצת יותר חופשי. כי כאילו בפודקאסטים שהאזנתי, mm. אתה חלק מהרעיון. ואני משתדל. חושב... משתדל. זה נפלא. אבל זה חלק ממה שהתחיל להפריע לי, okay. זה שאני קצת, אתה יודע, אני קצת מרגיש לפעמים הרבה יותר מדי מרוכז בעצמי, ברמה שקלטתי, שכל מה שאני מתעסק פה בשבוע, אהבות הזה, לא אהבות הזה, איך זה, איך ככה, מה חושבים עליך פה, מה חושבים עליך קשה שם. קשה לך עם זה? קשה לי עם זה, אני שונא את זה, ואני מרגיש שאם זה ימשיך ככה, כן. זה כבר יהיה בן אדם שאי אפשר להסתובב איתו. אי אפשר יותר, אי, אה, אתה לא כזה חשוב, כאילו, אני אומר לעצמי, אתה לא כזה חשוב, תפסיק לך <סיר> כן. את עצמך כל כן. כך ברצינות. אתה חשוב, ואתה צריך לקחת את זה מאוד ברצינות. <סיר> אני לא חושב. והכל בסדר, <laughs> ואני אגיד לך משהו, אתה בתחילתו של אירוע כרגע, תודה לאל, שבאמת פתאום נהיה איזה, איזה... יש ספוט עליך רגע, הפודקאסט הזה הוא מדובר, וזה חלק מהרעיון, כשמדברים עליך. יש לחץ פתאום, כי פתאום יש, אתה יודע, יש איזה רצון ל... שתספק איזה סחורה, כי נהיה קל וזה קצת מלחיץ, ואם לא תהיה מרוכז בעצמך טיפה יותר, תעשוי שלא לספק את הסחורה, וטוב שכך. בהתחלה, כמו בכל דבר בחיים, הווליום גבוה, mm. אני כבר אומר לך שאתה אישי מאמצע, כי זה מטריד אותך. אם זה לא היה מטריד אותך, היינו מנהלים שיחה אחרת. כן. זה מטריד אותך, זה אומר שגם אם תתפזר במרכאות, לפי המונחים שלך, אתה נורא מהר תחזור למה שאתה. לך עם זה רגע, תיסחף רגע למקום הזה, אתה תמצא, יש לך א� לך תחזור, הכל טוב. הלוואי. אבל סתם, נגיד, היום קלטתי שבא לי לכתוב לחבר איזה משהו על, על, על איזה מחשבה, על הראיון או משהו כזה, ואמרתי, אולי תפסיק לדבר על עצמך עם חברים כל הזמן? למה? קורה לך לא, משהו. לא, לא, לא הייתה לך מחשבה כזאת? אני, אני הייתי בלתי נסבל. זהו, את, הייתי, אז הייתי בלתי נסבל. אז אתה כן מכיר את העולמות אבל האלה. אבל חזרתי, התאזנתי. אני החבר הכי טוב שלי, פרי, mm. כשהגענו לתל אביב, בגיל 20 וחצי סיימנו צבא, 21, מיד עברנו לתל אביב. ונורא מהר, אה, הברנצ'ה חיבקה אותנו, של הבידור. הופענו יחפים ב-12 וחצי בלילה, משוגעים, החלטנו שפותחים קופה בבית ציון אמריקה, אף אחד לא מכיר אותנו. הגענו עם מועדון בראשון, והבאנו חברים מרמלה. לאט לאט נהייתה שמועה, והאולם הקטן של 80 איש, גרינוולד, לא זוכר okay. אפילו, התחיל להתמלא, כזה מפה לאוזן, ושמעו... החבר'ה של דומינו גרוס וזה, זה היה שיש חבר'ה משוגעים מרמלה שהגיעו ועושים סטנדאפ, ועושים בידור שלישייה, יחפים, עולים יחפים לבמה, הם רצו לבוא לראות. זה לא האומים, אני חייב להגיד, יחפים. אבל אני מדבר איתך 20 שנה אחורה, מה זה יחפים? והם שמעו שאנחנו משוגעים. אנחנו באמת הבאנו איזה אוקיי. שיגעון. זה גאום. לא ספציפית הם יחפים, אני חייב לבוא לראות שאנשים יחפפים. הבאנו שיגעון, שלושה אנשים שרצנו, היינו מצטננים עם הקהל בהתחלה, היינו עושים המון המ והם נורא אהבו את הרעיון, ואז אליב מריאנו, ואדיר הגיע, ופתאום נהיינו חבורה כזאת. עכשיו, הם היו נורא מפורסמים, הם היו, אסי וגורי, בדיוק התחילו, הם היו בפיק, אליב מריאנו היו איידולים, כן. ואדיר היה בדיוק בהתחלה. ופתאום עם השלישייה הזאת, שאף אחד עדיין לא מכיר, התחלנו לעבוד עם אסי וגורי על שידורי המהפכה, הייתה איזו פינה קטנה שעשינו שם, כי הם נורא אהבו אותנו. והתחלתי להסתובב איתם, ועוד לא הייתי מפורסם כזה, הייתה פינה ביצבן, בלתי נסבלים, דיברנו רק על העבודה, רק על המקצוע, התלהבנו שם חברים של אסי ואסי כהן וגורי אלפי, והגענו מהעיר. והחבר הכי טוב שלי, פרי, אמר לי, אתה בלתי נסבל, אי אפשר לשבת איתך דקה. וטוב שהייתי כך, מכיוון שההצלחה טמונה במקומות האלה, לפעמים אנחנו, אנחנו אומנים, אנחנו בלתי נסבלים, אנחנו מאוד מרוכזים בעצמנו, זה לא ישתנה. אבל אני לא מוכן לקבל את זה. אתה יודע, אני מגיע למצב אתה לפעמים... אתה תלמד לחיות עם זה. אני מגיע למצב לפעמים שאני, נגיד, פוגש מישהי, ואני קולט ששכחתי את כל מה שאני יודע עליה, <laughs> כי רק דיברתי על עצמי, <laughs> ואני נכנס לאינסטגרם לשיחה כדי לקרוא במה היא עובדת. <laughs> <laughs> מה זה היה? כי <laughs> אני, 에... אני... אני <laughs> פשוט, <laughs> פשוט... וזה <laughs> עבד לך? היא בקטע? אני <laughs> לא מדבר על מישהי מסוימת, אני מדבר על זה, פשוט קלטתי את עצמי, עושה את זה, לא השבוע, אבל בכלל, יצא לי לעשות את זה, ואני קולט כאילו... אבל באותו דרך חיים, אנשים מרוכזים <laughs> בעצמם. <laughs> אנחנו אינטרסנטים מהיסוד. אם מישהי רוצה לצאת איתך לבירה, יש לה אינטרס סמוי. זה דבר טוב, כן? Oh. היא, נמשכ... היא נמשכת למשהו בך מהפודקאסט, מהאינטליגנציה, מהזה. בא לה לקחת חלק מהמקום הזה שלך עכשיו, זה בסדר גמור, היא לא תגיד את זה. העולם, העול... העולם, העולם הפך לאינדיבידואלי, כל אדם הוא ערוץ, לצערי הרב, אינסטגרם, טיק טוק, שמי, כמו כל השטויות האלה. כן. Okay. וכולם מרוכזים בעצמם. אנחנו כאומנים, אנחנו אנשים בלתי נסבלים. אנחנו מרוכזים בעצמנו, צריך להבין את זה. מי שחי איתנו, צריך לקבל צל"ש. אי, אני בדיוק רואה את הדוקו, אני רואה את בהמשכים תמיד, על בוב דילן. והוא אומר שם... אני חושב שראיתי את זה. אז הוא אומר שם משפט נורא יפה. של סקורסזה? לא, שלה, של החברה שלו, של מריאן, שעשתה. לא ראיתי את זה. וזה ממש, זה מהמם. והוא אומר שם, הוא עזב את, את האישה שלו, ו ועבר לגור לבד, והוא עבר לאיזה אי ביוון פתאום, והוא מצא עצמו, והוא אמר, אני אומן. אנחנו חמקמקים, אנחנו כל הזמן סקרנים, אנחנו תמיד רוצים לדעת מה יש מעבר להר. ואם לא תופסים אותנו, או מחזיקים אותנו, אנחנו חמקמקים, אנחנו ממשיכים הלאה. וכן, אנחנו מורכזים בעצמנו, וטוב שכך, אחרת זה לא היה. אנחנו מפחדים לומר את זה, אני לא מפחד לומר את זה, כן, אני נורא מורכז בעצמי. בטח כרגע אחרי השנה שעברתי עם הפרידה והגירושים בזה שפתאום חזר אליי להיות מרוכז בעצמי, וכן, סורי, אני כרגע מרוכז בעצמי, וטוב לי עם זה. מדהים. אז אל תתבייש, תהיה מורכז בעצמך, אתה באיזה פית חרוף מזה צריך. אני לא מתבייש, אני לא מתבייש, הדבר האחרון שאני מתבייש, אני פשוט סתם, אתה יודע, יש שינוי קטן בחיים, אז זה פתאום מביא מחשבות חדשות, זה פתאום מחשבות חדשות שמעסיקות. האמת שאני שאלתי את זה בכלל כדי לדעת, האם זה שאתה בשלישייה, ואתם, למרות שאתה לא רק בשלישייה, אתה עשית המון דברים, אבל זה שאתה, החלק המרכזי, נאמר, זה השלישייה, האם זה גורם לך להיות, אתה מרגיש שזה קצת פח לא, לא, לא יודע, לא, אצלנו זה כבר יצא איכשהו טבעי, אז אנחנו קצת אחרי. אז אם אתה שואל את השאלה הזאת לפני שמונה שנים, כן. אולי זה היה רלוונטי, כן, נפלגו בזה. אני, אני שואל אותך שאלה שאלות של... עכשיו אנחנו קצת אחרי, אנחנו לא מתעסקים, ההפך, אנחנו מאוד מאוד מתייעצים על כל דבר, על כל תפקיד. פורסם עכשיו שקיבלתי תפקיד ב... עם לינור אברג'יל, לגלם mm -hmm. את התנור, את הבחור ש... שלא נדע, אנס אותה. أو, וזה, וזה אתגר אותי רגע, והייתי באודישנים, ומצ'ינגים, ובאמת, היה רגע. ופורסם לפני שבכלל... זאת אומרת, כן קיבלתי את התפקיד, ואז אמרתי, רגע, רגע, שנייה. ואמרו, זה מצטלם עוד שנייה. אמרתי, שנייה, חבר'ה, חבר, שנייה, שנייה. אני מבין אתכם, אני נורא צריך לבדוק עם עצמי אם אני... זאת אומרת, בנוי לתפקיד איזה רגש. זה לא תפקיד פשוט, זה תפקיד עם סיפור חיים אמיתי, כולם יודעים מה קרה שם, אני צריך רגע להבין איפה אני במקום הזה. כן, אני חושב שגם כדי לשחק את זה טוב, אתה צריך להיות הבחור ש... להכניס איזה אנרגיה ש... בסוף ויתר לא פרסמתי, שוויתרתי, אנשים עוד שואלים אותי מה היה בתפקיד. פרסום ראשון, בחוויית הדורגן אז ויתרתי, סקופ. ויתרתי, כי אני לא, <laughs> אני, אני לא רוצה להפריד את האדם מהשחקן שאני. כן. <laughs> אפרת גרושתי האהובה והיקרה אמרה לי שכל הזמן שאני בפרויקטים, היא יודעת שאני בעולם מקביל בתוך הבית, אפרופו אז למור, <כזה> בעצמו. <אז> כשאני מצלם צולמים או עושה בובה, אני איתה ועם הילדים, אבל אני קצת עם עצמי, ואני באיזה מחוזות ובאיזה טוטליות כזאת, אני בעולם מקביל. וכאן, ספציפית לדמות הזאת, העולם המקביל הזה אה, לא עשה לי נעים. לא רציתי להכניס את האנרגיה הזאת לחיים שלי, באמת, זה היה גדול עליי. ברמת האדם, ברמת השחקן, זה נורא אתגר אותי והדליק אותי. הקיצוניות של הדמות, כן. ברמת האדם, זה היה גדול, גדול עליי, זה מה שאמרתי וויתרתי, אבל הייתי צריך להתייעץ רגע עם ציון ושלום, לשבתי איתם ולשאול אותם ולנהל דיון על הדבר הזה. וכל עוד לא היה לי את זה, עוד לא אמרתי אם אני מסכים לעשות או לא. ובסוף זה עבר הלאה, והחלתי לכולם בהצלחה, מה שאני מקווה. אני מקווה שהם ילהקו מישהו. יצחי הלוי לואק, שהוא מהמם, יצחי שחקן נפלא, ושזה נפלא לו ומהמם לו. וואלה, אז הוא, אין לו בעיה עם זה. כן, אתה יודע, אנחנו גם באים ממקומות נורא נורא שונים, אתה יודע. כן. אז אצלי זה יושב על מקומות קצת אחרים, ויכול להיות שהשלב הבא שלי זה באמת להפריד טוטלית את האדם שאני ממה שאני... אני עושה את זה 20 שנה, אני לא יכול. כי 아, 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 לפעמים זה לרעתנו, כי הפשטות של השלישייה הזאת, זה באמת מה שהיא. ואז ברחוב שרואים אותנו, יש את החברות הרי, כי הרי אנחנו הומור של חבר'ה בסוף. אז, וגם הומור זה, זה מקרב, אתה צוחק עם חברים שלך. נכון. אז ההרגשה שאנחנו חברים של כולם ברחוב, היא קיימת, היא באמת קיימת. אז זה לטובה לפעמים, ולפעמים זה, אתה יודע, בסוף זה פרופורציה, זה עוד תפקיד, בעוד, זה עוד תפקיד, מאוד פרויקט, הכל טוב. אבל אז תפסתי רגע. תפסתי רגע ובחרתי להתנהל מהמקום המוסרי שלי. כן. וכן, אז, אז, אז זה מה שקרה. אני רק רוצה לומר לך, בלי קשר, פותח סוגריים לשיחה מקודם, mm -hmm. תחילת השיחה, גם להצלחה יש מחיר. קח את זה בחשבון. טוב, זה, אתה יש יודע, יש מחיר. זה, זה למדתי פה מחיר להמון, מהמון המון אנשים, וכן, זה ברור, אבל uh, הזכרת, הזכרת שאתה התגרשת לו מזמן וזה, זה היה, תגיד, זה היה גירושי קורונה? זה היה משהו כזה? מה שנחשב... ממש לא, לא, ממש לא. אין קשר. לצערי הרב לא, זה היה משהו ש... אה... אני לא יודע, כנראה, כנראה התבשל. התבשל לאט-לאט. אה... אני, אני נורא ממעיט לדבר על זה, גם בגלל הילדים ובא... וגם בגלל שנינו. אה... כי בסוף זה, תודה לאל, זה... היו גירושים אה... בסך הכל אה... לא דרמטיים, תודה לאל. דרמטיים רגשית מאוד, הייתה לי שנה, באמת... אה... מאוד מאוד קשוחה, מאוד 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 קשוחה, לא מאחל לאף אחד. עכשיו טוב, כן. תודה לאל. זו האמת שיש לי מלא שאלות, אבל אני לא רוצה לשים אותך במצב אה, לא נוח אני לגבי הדבר הזה. אני אגיד לך מה שאמרתי לרבית פעם. Mm. כשאתה מתראיין, אתה מחליט על מה הרעיון. אתה יכול לשאול מה שאתה רוצה, אני אענה מה שבא לי. Yeah. מה שלא אמרתי, לא נאמר. אז מה זה משנה מה שאלת? סתם, אני לא מוריד מערך לא, השאלה. לא, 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 הכל... זו, זו, זו את זה קיבלתי אה, כמתנה מהפוליטיקאים. אני נורא אוהב פוליטיקה, ואתה יושב ושואלים מישהו שאלה אחת, והוא עונה על מה שהוא רוצה. נכון. אז זה פוליטיקה של רעיונות, אז תשאל מה שאתה רוצה. אז, אז בני כמה ילדים שלך? גידי, אהוב ליבי, בן 11, וירדנה בת תשע וחצי, הם גדולים. וואלה, כן. ואיך הם, הם, הם קיבלו את הדבר לא הזה? לא פשוט, כן? לא פשוט כי הם לא ילדים, הם לא... הייתה מציאות שהשתנתה להם. אנחנו מאוד מאוד חיבקנו ועדיין מחבקים אותם, כי הם ילדים נפלאים. והם הם התבגרו, הם התבגרו מאוד בשנה הזאת, זה לקח אותם איזה רגע. אני לא יודע אם זה טוב או לא טוב, אבל זה מה שזה. ו, וכן, לצערי הרב, שמתי על הילדים שלי, אתה יודע, כאבא, אתה, אם יש דבר שאתה יודע לעשות, זה לגונן על הילדים. כן. כל דבר בעולם שהבן שלי יגיד לי, אבא, אני לא אוהב את זה, אני יהפוך עולם כדי לגרום לו, לגרום לו להרגיש או בנוח עם זה, או שזה יזוז מחייו. ופתאום כאבא, אתה בא ואתה שם איזה תיק. כן. זה תיק רגשי שאתה אחראי אליו, ואין לך יותר מדי תשובות. זהו, אז... לא, אני, אני פשוט חוויתי את זה כילד. כן. אז, אז נורא מעניין אותי הכיוון השני, אתה יודע, אני הרגשתי שנגיד אני נחשפתי לכל מיני דברים שלא הייתי אמור, לא הייתי אמור להיחשף אליהם. אז זה, זה לא, אנחנו השתדלנו מאוד שלא, אבל אי אפשר שלא. כי בסוף, כן. אתה חושף את הילדים שלך לתוך מערכת יחסים ארוכה. שמע, גם... ואין להם את הכלים, הם לא מבינים. מה זה אמא ואבא לא מסתדרים? הם כן. שאלו, לא הבנו מה זה. אתם אמא ואבא, איך זה של ומסבירים, הסברנו, אנחנו מסבירים כל הזמן, בחיבוק גדול, באהבה גדולה. אני זוכר שהביאו לי ספר uh, uh, שמסביר לילדים על הורים מתגרשים. וואו. ספר חרא, <laughs> שלא לימד כלום. כן. ואבא uh, שלי היה יוצא, יוצא לדייטים. כן. Uh, והרבה פעמים הוא היה מביא אותי, כאילו לא לדייט, לא הייתי יושב איתו בפיקוק. כן. אבל, <laughs> הוא לא שהוא יצא לפיקוק. כן. אבל, הפיקוק uh, של פעם. הפיקוק של, כן, של הרצליה בשנת uh, זה. אבל uh, לא, uh, הייתי נגיד פוגש פתאום, נגיד, יש מישהי שיוצא איתה חודשיים, אז הייתי מגיע, mm -hmm. ואז היה גם לילדים הרבה פעמים. כן, יואו. אז, אז הם היו מדברים, נגיד, ואז אנחנו, הילדים, היינו גם בכזה, בסוג של דייט משלנו. כן. כאילו, יו, במין כן כזה... במין כזה, אז מה, מה, מה הולך, אז מה הולך להיות עכשיו? מה, מי אתה? מה אתה אוהב? יואו, כאילו... כי גם אתה בדייט בעצם, כן, أو, זה קשה. וזה היה פאקד אפ לחלוטין. כן, בצדק. ואני זוכר כמה סיטואציות כאלה. למזלי, mm -hmm. בסוף, אבא שלי לא התחתן עם מישהי עם ילדים, אז לא הייתי צריך להתרגל לאחים שאני לא, חברים, לא, ואחים לחברים שאני לא מכיר. אבל אמא שלי כל החיים, אני חושב, הסתירה ממני לגמרי את כל מה שקרה שם. אני לא יודע, אני יודע ראיתי אולי קצת חברים. אני לא כל כך מכיר, ואני חושב שיש איזה, איזה עניין כזה באמת, שאנשים פחות, אה, פחות מראות את ה... אגב, אה... פה השאלה. אתה, אני שואל את עצמי כ, כגרוש, עד אה, את כמה אתה חושף את הילדים לעולמך כביכול? לשמחתי הרבה, כרגע עולמי מרוכז מאוד בעצמי, אני בעיקר לבד, ונורא נעים לי לבד, ולא היה לי נעים בשנה הראשונה, לא הייתי לבד, הייתי המון המון... חברים, ולא משנה מה, כל דבר, רק לא לשבת רגע בבית. לפעמים ועכשיו... צריך את זה, נו. כן, כן. אני לא איש כזה. עכשיו, כן, עכשיו אני בית, ולבד לי, וכל כך נעים לי, אז אני לא בשום אירוע, זאת אומרת, לא בחורות ודייטים וכאלה, פחות, ממש פחות, כי פתאום אני חוזר לי איזה לבד שהיה לי לפני 15 שנה כשהייתי רווק. אז זה לא כאילו מרגיש כמו הרווקות לא... של פעם. לא, מה פתאום. זה עולם אחר, אני קודם כל כך יותר מבוגר. אני 41, אני כבר לא ילד בן 24, לא קוראים את העיר, זה לא יקרה, אין אנרגיה. עובדים נורא קשה. אבל מה, לה... לא רוצים את, את, את אותו ריגוש של, של... אני לא אומר שאין, ואני לא אומר ש... אתה יודע, החיים הם החיים, אנחנו לא עכשיו... בוא, אני לא מאמה תרזה, הכל בסדר. לא, לא התכוונתי מבחינת, מבחינה כזאת, לא, כאילו. לא, אני אומר שיש... לא יודע, אני מונע ממקומות אחרים. קודם כל יש לי משפחה, שזה הילדים שלי, ואנחנו במשמורת משותפת. אז קודם כל זה העיקר. הילדים, בימים שלהם... אני הפכתי בשנה הזאת... הלכתם לך. כזה לשני-רביעי, כל סופה שני. כן, בול. מה? בול זה בול, הפורמט בול, שאני בול, גדלתי בו. כן, בול. כמו שעון, אתה יודע, שני, שני רביעי. אבא, כל כן, סופה כן, שני. כן. מה כזה זה, זה יום שלי? למה אתה לוקח אותו ביום שלי? זה יום שלך. <laughs> תודה לאל אצלנו <laughs> יותר... <laughs> הילדים... אפרת באמת מדהימה. הילדים הם מעל שנינו. אנחנו אין אגו. הילדים לא באירוע. מה שנכון לילדים, זה מה שיקרה, קודם כל. זה שנינו כזה, והתברכנו, וזה מזל גדול. כן. <laughs> ובשאר אני <laughs> עובד. <laughs> מגלה את עצמי מחדש, שזה נפלא, אני באמת, כמו ילד, אני ממש כמו ילד שמגלה עוד פעם מחדש את העולם, אבל עם תובנות של בן 40 שזה נהדר. אז אתה מראש יודע איפה לא ללכת ואיפה כן ללכת, ומה נכון לך, מה לא נכון לך, זה נהדר, באמת כן, נהדר. כן, כן, כן. ו... אתה כבר לא תעשה טעות לפגוש, נגיד, אנשים שאתה יודע שלא... אולי, אז 아, אני אתאם. אה, את כן, תקן כן. תעשה. את... אז <laughs> אני אתאם, בסדר. <laughs> כן, זה לא אבל, כזה נורא. אבל נורא, ההבדל בגיל הזה זה שפעם טעות יכלה לגרור עוד טעות ו בגיל הזה כבר לא. עשית טעות נורא מהר עד שתהיית, ואתה יכול לתקן. כן. אני אוהב לטעות, אגב. באמת, מטעויות אנחנו לומדים הרבה יותר מאשר המקומות שאנחנו לא טועים בהם. Mm. אז לא צריך לפחד מלטעות, זה בסדר. זה נכון. ואז יש כל הזמן שאלות של... בסוף, הפסיכולוגים אומרים שהילדים צריכים להצטרף לחייך. אצלנו הרגישות היא נורא נורא גבוהה, וכרגע החיים שלי הם לא, לא כאלה סוערים, יותר רגשית, יותר אישית, פחות בחוץ. אז אנחנו עוד לא באירוע של הקיר ודייטינג, לזה אנחנו לא שם, תודה לאל. אני מניח שזה יגיע בזמן שלו, כי בסוף, אתה יודע, אני מניח שגם אתה, כבן להורים גרושים, בשלב מסוים אמרת, לא בא לי שאמא תישאר לבד, או אבא יישאר לבד, כי החיים האלה, אתה יודע, בסוף הם לא מגניבים. נכון, אבל לגמרי לבד. לקח זמן. כן, אז לגמרי, אתה כך, לא רוצה זמן. שכאילו, כן. אנחנו אז... מבינים שזה עוד... אנחנו ברגישות מאוד מאוד גבוהה, וגם רגישות שלנו כאנשים. כן. אז לאט-לאט. אני יכול לומר שנורא מתעסק בגירושין, זה, זה מק אתה מסכים עם לואי, נגיד, שאומר שזה לא, הכי מדהים ש... לא, לא, אני לא שם בקומדיה, ההפך, אני בעומק של הדבר. אני לא, לא נתקלתי עוד בספר, או בהרצאה, או במקום שבאמת הסביר לי מה אני הולך לעבור. זה מקום שמרתק אותי ואני הולך לעשות איתו. אני עוד לא יודע מה. אני קצת 아... קוטב סדרה על זה, אני חושב לעשות... אה, אני לא יודע, אני עוד לא יודע מה, אני רוצ, נורא רוצה שזה יהיה בשיתוף עם. Mm. היה לך דמות, כזאת. היה דמות שהתעסקה בזה. במצולמים. נכון. שעזב את הבית, נכון, נכון, וגר במלון. נכון, ו... אז, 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 אז קצת כתבתי אותי, אה, לא יודעים את זה, אבל זה היה אז במצולמים, זה, זה היה קצת דומה למשבר שלי. אה, תבין מה שאתה רוצה, אני לא אגלה הכל, אבל, אבל, לא. אבל זה בדיוק ב, בסוף המשבר שלנו, וחלק חלק נכון, חלק לא. אבל כן היה אירוע של יציאה קלה מהבית, ושם קצת הגזמנו, אבל כן, זה היה קצת הלייק. וואלה. <כן> ותגיד, באיזה גיל התחתנתם בעצם? אני הייתי בן 28, אפרת הייתה בת 36. יש בינינו פער של... זה שלי. אני יודע, כן, שיש ביניכם פער. כן. האמת שזה, ראיתי ששאלו אותך על הפער בין הגיל כן. לגילים, לא, לא נראה לי שזה כזה... זה לחלוטין. כזה עניין, זה נראה, נראה לי קצת שאלה... אם אתה מתחבר לבן אדם, אתה מתחבר לבן אדם, מה אכפת לבין כאמו? וכרווק וכ אתה, אתה... גרוש, אחת... גרוש, תחבק אותנו אבא. כרווק לשעבר, גרוש, אני שואל. גרוש, אנחנו הרווח כרגע אתה גרוש, <laughs> <laughs> אבל כרווק גרוש לשעבר, אתה, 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 אתה עפת על החיים שלך, אתה נהנית, היה לא. שם איזה דיבור, היה, לי, היה לו פנקס אני סבלתי נורא מחרדות, והייתי מטופל, אני מטופל פרויד 20 שנה. מטופל פרויד אמרת? כן, שיטת פרויד. שזה כאילו אנליזה? כמו פעם, יושבים באותו שעה, פעם בשבוע, וחוזרים. הייתי בטוח שפרויד זה השכיבה על הספה, אני כנראה לא מבין כלום. לא, יש כל מיני שיטות. מתיימר להיות... פרויד ימצא את הכל, אבל השיטה הבסיסית של פרויד זה לשבת ולתקן את העבר. אז אתה נזכר, אתה מבין שהיום, מהגיל שלך, שמה שאנחנו כל הזמן עושים עם עצמנו הסכמים הרי. אז ההסכמים שעשיתי עם עצמי לאורך הדרך, ברובם היו לא נכונים, לא היו בפוינט אוף יו הנכון שלי, ואני חוזר אליהם היום מגילי ומתקן אותם. מסביר לאסי הילד שזה לא נכון עכשיו להחליט שאתה תציל את העולם, כי זה לא נכון. הסיטואציה שהיית בה, הבנת שאתה צריך להציל את העולם, אתה לא יכול להציל את העולם, תשתחרר, תקדם, תטפל במי שאתה יכול. למה אתה מתכוון בלהציל את העולם? סתם נתתי דוגמה <אד> קיצונית, <אד> שכשהייתי ילד, פתאום אמרתי, אוקיי, okay, מעכשיו אני עושה רק אז כזה. אז אני, בשיטה הזאת, הפסיכולוגית שלי מפטרת אותי כל שבוע, כל שבועיים כבר. מה זה אומר מפטרת? היא אומרת שאני לא צריך לבוא. שאני מודע, ויודע, ולך תתקדם, ואני איזה לא איזה חלום? אני לא מוכן. איזה חלום, אין לי דברים לא כאלה. אני לא מוכן, אני אומר לך. אני אומר לה, אני בא. וואו. ואני בא. <laughs> <laughs> בואנה, הפסיכולוג שלי אמר <laughs> לי השבוע משהו, ש... אתה מכיר את זה ש... יש משהו שאתה יודע שאתה צריך לעשות, נגיד. שהוא כן, כדאי. כן. אבל רק כשמישהו מסוים אומר לך את זה בסיטואציה מסוימת, אז אתה אשכרה עושה. כן. אז הוא אמר לי כאילו את הדבר הכי אובייס בעולם, שהוא, תכבה נוטיפיקיישז לאינסטגרם ופייסבוק וטוויטר. אתה לא צריך להיכנס לבדוק כל הזמן. Mm -hmm. לא תובנה שלו, כולם יודעים, עשו על זה סרטים, The social dilemma, כן. אנשים מעלים על זה פוסטים, מאז שהתחלתי להפסיק עם הפייסבוק, החיים שלי יותר טובים, בלה בלה בלה. נכון, blah, blah, blah. נכון. כן. אומרים את זה, בסדר. אני תמיד אמרתי, די, תסתמו את הפה, אני רוצה להיות בפייסבוק. כן. אני אוהב את הפייסבוק, אני אוהב לקבל הודעות באינסטגרם. נכון, חיזוקים. מה, שמישהו יגיד לי לא. אנחנו צריכים. ואז הוא אמר לי, בוא, אני אשמח אם תנסה יום כן, יום לא, לבדוק שלוש פעמים ביום. אני בעד הפסיכולוג שלך, נו? הוא מלך. אתמול היה היום כן. כן. היום שאני לא בודק בו, בודק בו רק שלוש פעמים ביום. כן. זה היה מדהים. תודה. <laughs> <laughs> זה היה מדהים, אני הרגשתי שזה היום הכי ארוך שהיה לי. איזה כיף. אני לא יודע למה, פתאום הרגשתי שיש לי מלא זמן, והיום אני ביום הפוך, היום אני ביום שאני בודק, וכבר אני מותש עם הלשון בחוץ. אני לא בא להגיד שזה נכון, או זה לא נכון, או בלה בלה בלה. אבל uh, יש מצב שמצאתי משהו שקצת יעזור לי. אני מאוד שמח לא לשמוע. זה נחמד שהם עוזרים. זה נהדר, זה נהדר. היה, אני, אני איכשהו יוצא שאני יום כן, יום לא, בתכלס. הנה, שלשום לא, כלום. אתה, אתה יודע מה יפה אבל? היום קצת, כי באתי לפה, אבל אצלי זה לא כזה, אתה יודע, כזה 24-7, אבל לא אשקר, אני גם בחרא, אני גם בשיט, ואני גם מסתכל, וגם מקבל תגובות, וגם מעלה, וגם מסתכל. וכולנו, אתה יודע, הדור, רבותיי, אני רוצה לומר את זה פה, הדור שלנו כשל. אמר אדון אביב גפן שאנחנו דור מזוין וצדק. נכון. כי חבר'ה, במשמורת שלנו, כדור הארץ יזדהם פי מאה, נתנו בחינם את המידע שלנו לגוגל, פייסבוק, אפל, כולנו אשמים. והילדים שלנו, שאנחנו כל כך אוהבים... אני למה אני אשם בזה? סליחה. כי אנחנו נכנסנו ולא שאלנו שאלות. ובאנו, ורצו, יאללה, רק אגרי, אגרי, תביאי לעבוד. ונתנו מידע, והמידע זה הכסף, שדדו אותנו. שד... הרי בסוף הם סוחרים במידע שלנו גוגל ואפל ואמזון וכולם, שדדו אותנו. אנחנו פשוט אמרנו, תן לי, מה אכפת לי? יש את הכולם, גם אני רוצה. אנחנו ממשיכים בזה. אני לא אפול לטיקטוק, אני אמרתי, שלא יהיה לי טיקטוק. <laughs> <laughs> ואני... <laughs> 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 אני לא אפול לטיקטוק. <laughs> ואני אומר את זה פה. <laughs> د... <laughs> אני סיימתי עם רשתות חברתיות. אתה אומר שאנחנו לא נראה אותך בטיקטוק. לא. <laughs> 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 אולי תראו אותי אם נפתח לשלישייה, שזה מתבקש כעבודה. הבנתי. אבל זה רק עבודה. אתה לא תהיה בטיקטוק. אני לא אהיה בטיקטוק. לי יש טיקטוק מאוד צולע. כן? 430 עוקבים, אני לא דובר את השפה בכלל. אני לא מדבר אבל... אליי, די. די. די עם זה. זה לא ייגמר. ומה יהיה אחרי זה? שמיק שמוק, אז נעשה שמיק שמוק. לא, אתה לא תצטרך לעשות שמיק שמוק. אבל די עם זה. תבין מה אני אומר? כן. די כבר, די כן. כבר. הנה, די... זרחו עלה לי. די כבר. די, די כבר. די כבר. רגע, איך הגענו לזה? אמרת משהו מעניין עם הפסיכולוגית וה... 아, את העולם. אה, אז התחלנו לומר, אז כזה. אז אתה אמרת שיש לפעמים משפט ש... יש לי סיפור מהמם. על אני בי לא לפעמים אתה צריך לשמוע משפט אחד, ואתה יודע אותו. כן, כן, כן. אני כן, מגיע כן. לשדרות רוטשילד בתל אביב, באמת לפני 16 שנה. זה נורא שאני יכול להגיד 16 שנה אחורה, זה לא הגיוני, זה המון. זה המון. אבל הנה, אני אומר. מגיע לדירת ארבעה חדרים, ויש לי פסנתר שקניתי, לימדתי את עצמי לגן על פסנתר כזה וזה, ו ואני מסתכל עליו, ואני אומר, אני חייב פסנתר. אני חייב פסנתר. וכל מי שבא אליי הביתה, כאילו, אומר לי, איזה יופי, וזה, אני אומר, אני, אבל אני צריך פסנתר, נכון? ואומרים לי, אסי, אתה אידיוט. כאילו, היה לי פסנתר כזה שקניתי מיפן, ולא משנה. הם ו... כאילו התכוונת שאתה לא מרוצה מהפסנתר כן, הנוכחי? כן, אני אומר, חבר'ה, זה לא פסנתר, אתה אידיוט, זה פסנתר שעלה לי באמת וכל מי שבא, ציון, שלום, אמר לי, אסי, אתה אידיוט, איזה פסנתר? יש לך פסנתר? אני אומר, חבר'ה, אני צריך פסנתר. אתה, לא, לא משנה, כל מי שבא, לא משנה, בא, אז אני אומר, אחרי הפסנתר, אף אחד לא מבין מה אני רוצה. יום אחד, שתיים בלילה, דפיקות בדלת, יורד שכן, סטלן מלמעלה. אומר לי, אחי, אני שכן מלמעלה, עם שיער ארוך כזה, וזה, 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 אני אומר לו, בוא, כנס. ככה הוא הציג את עצמו. כן, כן, מה אתה רוצה? אמר לי, אני, זה, נתקעתי בלי, אני מביא לו את הכדור, הוא בולע כדור, שותה מים, מסתכל על הפסנתר שלי החום, והוא אומר לי, מה זה החרא הזה? אתה חייב פסנתר. <laughs> אני אומר לו, קום, חבק אותו, יום למחרת הבאתי את הפסנתר, היו, יהיו שלוש שלי, הימה, הפסנתר נפלא, שהוא איתי כבר 15 שנה, ויש לי פסנתר. אז ידעתי, הייתי צריך את הגלעד הזה שירד ויגיד לי, אתה חייב פסנתר. זה היה נוח, אתה יודע את זה. אתה צריך את הקול הזה שיגרום לך. וואו. כן. טוב, אני, אני עכשיו... <laughs> זה מאוד מעניין. לא, עכשיו אני צריך, אני לא צריך, אנחנו תכף נמשיך, אני חייב לספר לכם, אבל נותן החסות השני שלנו לפרק. אופטיקה סיגתי, כן, כן, חנות המשקפיים הקטנה בקינג ג'ורג 85 בתל אביב. אתם מכירים, כמו שאתם יודעים, סיגתי היא חנות קטנה ומשפחתית, אבל מפוצצת בכמות מסגרות מטורפת, ראייה ושמש, כל דבר שאפשר לשים על הפרצוף שלכם. וגם המאזינים של הפודקאסט נהנים מ-20% הנחה על כל החנות, מלבד אדשות המגע היומיות ובדיקות הראייה. זה באמת אחלה של מבצע. בדיקות הראייה, אגב, הן חינם למי שבסוף הוא רוכש לעצמו משקפיים. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להגיד שהגעתם מחוויית הדור כאן ו-20% הנחה. יכולים גם להגיד לחברים שלכם, כל מי שרוצה יכול להגיד את זה, לא חייבים לשמוע את הפודקאסט, אבל כדאי, זה נחמד, אתם יכולים לקבל 20% הנחה. מאפי ויודית, המקסימים שמנהלים את המקום. אז הפרטים הם אופטיקה סיגטי, קינג ג'ורג' 85 ליד הסנטר, ימי ראשון עד חמישי, מ-9 עד שבע וחצי, ובשישי, מ-9 עד שתיים וחצי. אם אתם רוצים לשאול אותה משהו, לקבוע תור לבדיקת ראייה, חייגו 054-2280-150. זהו. הלו, יהודית, אני מת לא לראות טוב. למה? זה הגיל, אגב, אתה יודע, אני בן 41. כן. אמרו לי, תכף לא תראה טוב, אין מה לעשות. אני נורא רוצה משקפיים. למה, אתה חושב שזה כאילו לוק טוב? כן, כן. אני יודע, יש בזה משהו. אני אוהב משקפיים. אני אוהב נשים עם משקפיים, אני אוהב משקפיים. נשים עם משקפיים זה... לא יודע, אין לי דעה כל כך, אני לא אהבתי את זה על עצמי, האמת. כן. אני עשיתי לייזר, אבל... וואלה. כן, איכשהו תמיד אני מגיע לפה לשיחה על לייזר. אבל רגע, רציתי לשאול... אולי זה התוכן השיווקי מתחת. לא, אין תוכן שיווקי מתחת, לא סיפרתי איפה. אהבתי פעם רגע, רציתי לשאול אותך על ה... הזה. אז אתה אומר שאתה אצל הפסיכולוגית שלך 20 שנה. החלפתי באמצע. החלפת באמצע. הייתה לי ורדה, שהייתה מדהימה. הייתי צריך בשנים הראשונות פסיכולוגית אם הייתי, הייתה נורא אם היית מכילה כזאת. מתחבר. ועכשיו שרון היא מדהימה, היא כזה, אנחנו נאבקים. וואו. כן, אני אוהב את זה. אמרת, הזכרת את המילה חרדות, שזה הבאזוורד שלי, זה הדבר שהכי מדליק אותי. מה תחום החרדות שלך, כאילו, אם אפשר לשאול? היום? כאילו, כן. היום אני מכור נקי. לא, אתה פשוט, אין לי חרדות. אתה יושב פה ואני קולט שאתה אדם מאוד רגוע. אין לי חרדות. מאוד מסודר. אין לי חרדות. אין לך בכלל יותר, נגמר. בוא נגדיר, יש לי פחדים. אה, פחדים זה כאילו הוא אך קטן. פחד הוא חבר, פחד הוא חבר. פחד זה בסדר. פחד הוא חבר. חרדה היא אויב. לא עם החנק בגרון והדפיקות לב. חרדה. כן. יש, uh, נעשה לך שיעור פסיכולוגי, מהר. נשמח לשמוע. משולש הרגשות השליליים. תדמיינו משולש. עצב, כעס ופחד, אוקיי? אוקיי. Okay. אנשים <חרדתיים, חרדתיים, כמוני, כמוך, שהייתי, לרוב אנחנו לא כועסים, אנחנו לא עצובים. אנחנו לא יודעים לפרק את הרגשות השליליים. ואז הכל מתנקז לאיזה פחד חסר שליטה מדבר שהוא חסר היגיון. Mm. אנשים שכועסים, מעולם לא תראה אותם עצובים, ומעולם לא תראו אותם פוחדים. הם גיבורים, אבל הם כועסים, סובבים מזעם. למדתי עם השנים לפרק את הרגשות השליליים. אתה לא יכול לפרק את הרגשות השליליים שלך אם אתה לא נוכח. אם אתה לא מודע לעצמך ולא לא נמצא במקום טוב עם עצמך, או אתה יודע מה כן ומה לא, כי אם אתה לא במקום עם עצמך, אתה לא יכול לכעוס, או אתה לא יכול להיות עצוב. היום אני כועס בזמן, אני עצוב, כשצריך אני בוכה, בשנה האחרונה בכיתי המון, וזה היה נפלא. ו... זה אני לא יודע איך עושים. וכשצריך לפחד, אני גם מפחד. אבל זה רק פחד, זה לא פתאום איזו חרדה קיומית, או איזו חרדה ש... של... לא. בואנה, אין לי לא בכי ולא כעס. יפה, בגלל זה אתה מפחד. זה הבא. בגלל המשולש? אני כן? מסתדר במשולש? כן. זה בגלל זה, מוזר. זה אתה מפחד. אתה צריך לבדוק איפה ההדחקה שלך, בנוגע לעצב. מה, אתה, אתה לא בוכה מכלום? לא, אני בוחר רק בפרדות וב... תלמדי, ב... זה לא הגיוני. כן, אני לא, לא בוכה. מה, לא מה אני אבכה? אני בוחר מהכל זה כיף, כן. אני נפרעתי עכשיו, אין שיר בעולם שלא היה עליי. <laughs> הילדים שלי כבר הסתלבטו עליי, <laughs> אין לי נוסע, פתאום אני שומע איזה שיר והתחיל לבכות. הייתה לי יום הולדת, הם עשו סרטון על המולדת שלי, הבן שלי יגידי, הוא עורך כזה, הוא ילד לומד על אביד וזה. ו... ילד והם, דוד. והם עשו, כאילו, אחד מהרגם היה שאני בוכה כל הזמן, ששומע שיר מתחיל לבכות ועכשיו אה, הילדים שלך ראו אותך בוכה? ברור. עכשיו אני בוכה פחות. וואו, זה לא מלחיץ אותם? אני אמרתי להם, אנחנו חווים שבר, הכל על השולחן. אין הדחקה בבית הזה. וואו. ובכינו, כשהיינו צריכים לבכות ביחד, היינו בוכים ביחד על הספה, פשוט מתחבקים ובוכים כי עצוב, וזה עבר. אני ראיתי את אבא שלי בוכה פעם אחת בחיים, וזה היה באיזושהי לוויה. גם אני. וזה היה הארד-קור. כי הוא לא בכה לידך. זה היה, אמא שלי בוכה. Okay. כמו שהיא מדברת. אבל גבר, זה... יש לי בוכה, אני אפילו כבר, אתה יודע, אפילו לא מתעניין. אז אני גבר שבוכה. אני גבר שבוכה. רונה, זה דבר, זה מלחיץ, זה כאילו כל העולם נסגר עליך. זה נפלא לבכות, מה פתאום? מה שאני רוצה להסביר לך... הייתי שמח להגיד את זה נפלא אם הייתי עושה את זה. אבל מה שאני רוצה להסביר לך זה שאתה יושב בתוך ה... בשנה האחרונה מאוד למדתי לשבת ברגשות שאני לא אוהב. אתה יודע, זה... יש מצפון, אני יכול לפרק אותו בשתי דקות מול המראה, לא, אני יושב במצפון. אני ארבעה ימים עם מצפון, אני, אני שבועיים עם כאב. וכשאתה מפרק אותו, אתה באמת נגמל ממנו, אתה מתנקה ממנו. ואני חושב שלא יכולתי להמשיך הלאה כאדם, והיום אני תודה לאל במקום אישי טוב, ברמה הנפשית העמוקה. בואנה, נפתחתי פה too much, אבל בסדר. <laughs> אני, <laughs> אני, <laughs> כל, כל מה שאורח שמגיע לפה אומר את זה רק, זה הרעיון. יאללה, דור זיהן אותי. לא, אבל לא חשבתי שנגיע לשם, אני אוהב אותך על זה. זה הכל מניפולציות, אתה לא מבין. אז אתה יופי של בחור. <laughs> ובנות, <laughs> שימו לב, בנות. <laughs> הוא מדבר <laughs> על, בנות, על <laughs> עצמו הרבה <ובדי laughs> דייטים, ובד... אבל זה שווה <laughs> את זה. כן, <laughs> רביד פלוטניק. ואני פתאום, אני פתאום ישבתי במקומות הקשים, ואני חושב שלא יכולתי להיות במקום שנמצא בו עכשיו, שחזרה אליי איזה שלווה ואיזה מקום באמת טוב עם עצמי, אם הייתי מדחיק, mm. כל רגש, כי הוא היה מתפוצץ ממקום אחר. אז שנה, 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 ישבתי ועברתי דרך כל ה-12 שלבים, זה כמו הבל. עברתי שלב, שלב, כשכאב, כאב, וזה מזכיר לי, אני אומר, גוף ונפש, שכשעברתי דירה, התחיל לי ענייני חוליות בצוואר. נורא, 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 נורא כאב לי. וואו. ובאינסטינקט הראשוני אמרתי, טוב, מטפלים, מטפלים, יש לי את יוסי ההילר, יש לי את זה, אני הולך לפתור את זה לעצמי. מי זה יוסי ההיא, לא? חבר, מישהו באמת mm. גאון, הוא כבר לא עושה את זה, לצערי הרב, פחות הוא עושה. אה, איש מבריק, לא משנה. והתחלתי לארגן טלפונים של אנשים שדוקרים במחטים, ותוך כדי אני אומר, עצור, כואב לך, הנשמה שלך כואבת, הגוף כואב, שב בכאב, אל תפתור אותו, אל תיקח כדורים, שב בכאב. אני אומר לך, דור, לא יכולתי לקום מהספה ל... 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 למקלחת. אני חייב להגיד שבמובן הנפשי, אני מבין על מה אתה מדבר. במובן הפיזי, אם כואב לי הגוף, שמישהו יבוא לתקן לי את זה. אפשרי, אבל הבנתי שזה נפשי. ישבתי, ואחרי 48 שעות, זה ריפה את עצמו. הקל עבר, בחיתי קצת, כן. ואני לא סובל מזה טוב. יותר, אגב, הייתי לא סובל אני... מזה. טוב, כמובן שאם יש לכם משהו שצריך לראות רופא, אז... דברו איתי. תלכו <laughs> לדיון. <לתלכו laughs> <laughs> אני אבל... באמת מאמין שהכל זה גובי נפש, אני באמת מאמין בזה. כן, זה לא או... איזה סיסמה עכשיו כללית. לא, לא, אומרים את, את, את זה, זה. אומרים בזה. את זה הרבה אנשים, כן, לא? כן, נראה כן. לי. כן, יש המון המון תיאוריות על הדבר, וכזה וזה, <laughs> וזה תגיד, מאוד מעניין. תגיד, בבית שלך, ההורים שלך וזה שגדלת, דיברו איתך כאילו על נושאים כאלה של... של uh, אבא בוחרי, אבא לא בוחרי, זה בסדר להרגיש רע, פתאום? זה בסדר להרגיש מה טוב. מה פתאום, אבא שלי הוא זכר אלפא מטורף, כאילו, אתה יודע, גבר של פעם הולך לעבודה, עובד עבודת כפיים. איזה עבודת כפיים? אבא שלי עשה הכל. מה שאתה רוצה, אגרריסט, שיפוצניק, מכר מכוניות, אבל היה אזרח עובד צה"ל, איש עמל אמיתי, כאילו, באמת פיזית. כפר עליו איש חזק, אבא שלי, שיהיה לי בריא. וזה מה שאני זוכר, אני זוכר ריחות של נפט. תעבור לידי עם ריח של נפט, אני נזכר באבא. כי הוא היה עובד גם חונאי קצת, וכל הריחות של העבודה הקשה, שלפעמים עולה היה בא והייתי על הכרית שלו, אז אני זוכר את זה. זה דור אחר, אז הם היו אלפאים אמיתיים כזה וזה, ו... אנחנו דור שונה, אנחנו דור מתקן, אבל אתה יודע, בדור שלנו כל האסונות קורים, אז לא בטוח כמה אנחנו טובים. וואלה, וכשסיפרת עליהם שאתה הולך לפסיכולוג ודברים כאלה... היה להם מאוד קשה. אשכרה. עד היום אימא שלי אומרת לי, אסף. הם קוראים לי אסף, שני האנשים היחידים בחיי שקוראים לי אסף, כי אני אסף, זה ההורים שלי. אני חייב להגיד, אגב, לגבי השם אסי, זה לא כזה קיצר לנו את האסף. זאת אומרת... כן, אבל זה אני אסי, אסף זה מוזר פתאום. כן? לא, אני אומר כי הרבה פעמים שמות חיבה, או כינויים, אז זה באמת לוקח לך עכשיו גבריאל, לגבי. אז באמת עשית לנו פה איזשהו... לא, אסי זה אסף. אסי זה אסף, זה כבר... כן. היינו הך קצת. אבל זה מאוד שונה. כן. אסף, יש בו משהו יותר... אסף, כן, זה אסף, אנחנו צריכים לדבר איתך. אסף זה קצת מתנשא, אני... איפה אתה? אני אצל אסף. כן. אסי. אם ברמלה הייתי אומר אסף, אני מניח שזה היה נגמר בסתירה אני לא יודע שום דבר על רמלה, חוץ משני דברים. אוכל מדהים. אה, שוק רמלה. מושלם. אני אה, אגיד לך את שלושת המקומות שהייתי. חומוס חליל, אה, מעדניה הודית כזאת. נכון. ובורקס אה, כן, כלשהו. כן, אצל דוד בשוק אימאלה. כן. חליל זה אם לא אכלת בחליל. אם הוצאת את המנה בטאקוויי, בת, בת, פשוט הוצאת אותה, היא כבר לא טעימה כמו שישבת לאכול. זה גם קורה לצ'יפס במשלוח, שברגע שהוא עוזב את המסעדה, הוא מכבד את עצמו. לא בדיוק, אתמו. אתמול הזמנו זה, משיפודי חן. והצ'יפ זה מצוין. לא להטיש להם את המכירות, אבל כן. אבל כן, החומוס של רמלה הוא... עזוב, זאת עיר... אז זה אני יודע, וזה שיש לכם איזה אתר כזה שהייתי שם בתור ילד, מין קשתות, משהו. משהו עם קשתות. נכון, נכון, באחת הקשתות. באחת קשתות, מאוד קטן, אבל היה נחמד. לא באמת קטן. רמלה, רמלה, זה הוברת, רמל, בערבית זה חול. זאת עיר שכוסתה שבע פעמים. באמת, פיזית, כיסו אותה. ככה אומרים. התחילו מחדש את העיר. כן, כל פעם, היו פעם סופות של חול, וזה זה. ויש מתחת עיר שלמה, יש המון המון דברים שעוד לא חקרו ובדקו. ראית עכשיו שלא מזמן מצאו איזה בן אדם קדמון עם גולגולת מוזרה, שמצאו שהוא... אותו ברמלה באיזה חפירות. וואלה. אמיתי, כן, אמיתי. וואלה, אז, זה... כן, אז, אז, אז זאת העיר, כן. זאת עיר מאוד מאוד מיוחדת, מאוד מאוד מיוחדת. אבל חיכית לעזוב אותה כזה? או שסתם כדי להיות... להיות בתל אביב? שמע, ו... זה היה טבעי, ו... אני לא אשקר שבשנה הראשונה שלי בתל אביב, כל הזמן אמרתי, אוקיי, תכף ייגמר החוזה, גרתי עם ציון. תכף ייגמר, חוז... אני חוזר לרמלה, זה לא בשבילי פה האירוע, אני צריך לחזור לרמלה, לשכונה. והיום זה נראה... היום אני... אגב, השנה הזאת, היא השנה שאני יותר תל אביבי מרמלאי, למעשה. כי כאילו, 21, בגיל 20 עזבתי את רמלה, 20 שנה, ועכשיו אני 41. עזבת בזמן הצבא, כאילו? עזבתי מיד אחרי הצבא. אני התגייסתי ב-17, כמעט 18. איך שסיימתי את בית התגייסתי, כזה, אתמול שלוש שנה? אה, וואו. וחצי. אז 20 וחצי כזה, אני בציון ישר ע וכן, אבל כן, רמלה בלב, זאת עיר שונה היום ממה שאנחנו הכרנו, הכל שונה בכלל. אני אמרת שגרת עם ציון, אני שמעתי עם מעדי ששון, חברה משותפת שלנו. ששון! אז היא סיפרה לי שאתה, ציון ושלום, גרתם באותו בניין או משהו כזה. כן, בהצלחה. וזה, בהצלחה אמרת? כן. אה, גרתם בהצלחה, כאילו. כן. לא, סתם, זה עניין אותי, חשבתי כאילו על... על פרנדס. כי יותר משוגע ממה שאתה חושב. גילול ימפרלה, המנהל הקודם שלנו, היה בקומה הראשונה. בקומה השנייה, לאחר מכן, הגיע דודו, טסה. בפינה של הפינה, דירת חדר, זה ביהודה הלוי 100. הוא הגיע אחרינו קצת, דודו, אבל מה אכפת לי לסיפור, כשדודו טס היה באותו בניין, זה טוב. עמוס תמם וגיא מזיג, שלום בקומה מתחת, וציון ואני למעלה. גרנו, אומרת, באותו בעניין, כולנו. איך הסתדר בכלל דבר כזה? שאלוהים ישמור, היינו צעירים נורא, הגענו לתל אביב, ותל אביב של פעם, רבותיי, שילמנו 2,500 שקל לדירת שלושה חדרים, תל אביב. כן. לשני שותפים, 1,125 שקלים. שומע מה אני אומר לך? כמו ש... שומע מה אמרתי לי? האמת שלא שמעתי, אמרת שכמה שילמתם? 1,125 שקלים לחודש, אדם. וואו. אתה קולט מה אני אומר לך? תל אביב של פעם, תל אביב של פעם, באמת כזה. והיה נורא מדהים. בעיקר יצרנו, בעיקר עשינו, חלמנו, ולאט לאט כולם הגיעו לדירה הזאת, מרפי אמזלג, עד אמיר בניון, ומוש בן ארי, ובאמת הרבה חברים כל הזמן באו והיינו כל הזמן מנגנים ושרים, עד הבוקר. נשמע גם מסוכן קצת, אבל נשמע... לא באמת. שמישהו מתעורר עם ביצים על הראש, או משהו ב... אנחנו לא כאלה, אנחנו לא סליזים. אנחנו לא סליזים, ואנחנו מאוד, כולנו נור... מאז ומעולם נורא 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 מכבדים נשים, זאת אומרת, אף פעם לא, לא, לא. הם מכבדים נשים, כן, אבל דיברתי על... אמרת ביצים על הראש, לא דיברת על האשכים. דיברתי על ביצים במובן של אשכים, אבל אחד של השני, לא נשים. לא, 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 לכבד נשים זה בסדר, לכבד גברים זה משהו אחר. לא, זה היה כזה גם כזה, תמיד, יש משהו במיניות שהוא נורא פרטי, אנחנו לא... לא, זה לא הגיע לאורגיות, זה לא היה שם. אנחנו כאלה, כל אחד לעצמו כזה וזה, אבל היה גם היינו נורא צעירים. באמת, בני 21, 22, בתחילת הפרסום, והיה מגניב, היה וייב. היה וייב, באמת, זה מה שאני זוכר. אולי יום אחד נכתוב על זה משהו. וואלה, וזה נגמר פשוט כי כל אחד המשיך עם החיים שלו לכל מיני... זה ביני... נגמר, אני, אני תמיד החלוץ. אני החלטתי שאני יוצא דירה לבד, ועברתי לבוגרשוב, ואז חיינו ביחד ציון, ציונאי לינור. Mm. לינור אברג'יל ואני. אז הם היו זוג, ואני הייתי איתם באותה דירה. בדיעבד, זה נראה מוזר היום, אבל זה לא היה, כי כל אחד היה לו את הפינה שלו, חדרים נפר ו... ואז אמרתי לו, תשמע, אני עוזב, אני צריך להמשיך הלאה. וואו. ועברתי דירה, ובאותו יום שעברתי, באחת בלילה, דפיקות בדלת, לינור, אני פותח, לינור אני בא עם ציון, הוא בוכה. יואו, אני מסוגל לבכות עכשיו מתרגשות בחיי. והיא אומרת, הוא לא מפסיק לבכות, כאילו, הוא נורא קשה לו, שאחרי דרך, ואז הוא נכנס, ציון, אהוב ליבי, הוא חמוד. מחבק אותי, והוא מתחיל לבכות, והוא אומר לי, התקליטים שלך, שכחת אותו, הוא הביא לי תקליט, והוא פעל, נורא קשה, שאנחנו לא ביחד. ואז אמרתי לו, ציון, תסתכל עליי, בדאלק, אתה עם האישה היפה בעולם. מה אתה רוצה מאסיה, עיראקי, מרמלה? והתחבקנו, והוא הבין, והלאה. אתם ואז, מדברים אחד לשני ככה? כן. אני אוהב אותך... בטח, אני... באמת? באמת? כל הזמן. אני רק ששיכור. לא, אנחנו ששיכורים, אנחנו מגעילים באהבה. ואז, אני בבוגרשו, 44. קומה מעליי, גיא מזיק ואשתו קרן. או מעליהם, שלום ואשתו. קרן גם, אז, ממול משה בונן ועמוס תמם. היינו תמיד, קאדה, קוראים לזה ברמלה, קאדה, אתה לא יודע מה זה קאדה, גם לא ידעת מה זה מועבט. מועבט אני ידעתי עוד לפני השיר. אז השיר הבא יהיה על קאדה, כי למדתי מאדי ששון, השיר הבא יהיה על קאדה, כן? כן. קעדה זה כמו... קאדה זה חבורה. חבורה בערבית, זה ביחד, זה קאדה, אני מכיר ג'מאה, אם יורשה לי. ג'מאה וקעדה, כן. זה מילים נרדפות. כן, כן. מילה וואלה. נרדפת של ג'מאה זו קאדה. כן. מילה נרדפת לג'מאה אמור קאדה. היום למדתם. כן. אני, אני חושב שלגור עם חבר זה חוויה קצת, קצת מוזרה. אני, הדירה הראשונה שלי הייתה מחוץ לתל אביב, הייתה מחוץ לרעננה, הייתה mm -hmm. עם תום אהרון, אנחנו עברנו לגור ביחד, אנחנו okay. חבר, חברים מהתיכון. שער, טוב. אה, כן, כן, בטח. ואני זוכר שהיה לי לא נעים להעיר על דברים בבית תמיד. כאילו, <laughs> תמיד לא, לא יכול לצאתי... בנוגע לצלחות. או שים לב שזה, זה פשוט היה יותר מדי. היית שלב לפניי, לפני. אני, אני בשלב הראשון כילד שורד מרמלה עם ציון, שאנחנו לא יודעים איך לשלם את שכר הדירה, אני חייב להבין. אנחנו חיילים משוחררים, התחלנו להופיע קצת בטלוויזיה, ואין לנו כסף. אז עניין הכסף היה מרכזי אצלכם? לא, אנחנו באנו ואמרנו, בוא נשרוד. לא התעסקנו עוד בצלחות, ומי מפנה מה? אני עשיתי <אח> את הכל, ציון לא עשה כלום. ברמה שציון היו ימים שהוא פשוט היה לו זבל, זה היה שני חדרים, הוא היה שם מחוץ לחדר, כי הוא יד אז כאילו הייתי עושה הכל, ציון לא עושה כלום. אחרי זה שזה הפריע, הבנתי שאני צריך לבד. עד אז לא, שרדנו. באמת שרדנו רגע, העיקר בוא, בוא נראה אם בכלל נחזיק בעיר הזאת, או שנחזור לרמלה צ'יק צ'אק, לא ידענו. אשכרה, וואי. במקום אחר, כן. איזה מדהים. יש לי uh, שאלה ל... יש לי חור בלב, ב... תקשיב, אני בן אדם... אני רואה שאתה, כן, אתה יודע... תו... אני קשה לי בלי מוזיקה. הילדים שלי, כאילו, אומרים שאני בלתי נסבל. אני קם בבוקר, קם ב-6 בבוקר, עושים גם ארוחות צהריים. אז כאילו, בב, בביתי, שש בבוקר, צ'יפסים ונקניקים וכזה. אני בא. כן, תבוא, על הבוקר. ואני תמיד שם שירים, זה כמו חייל, שש אבא, אבא, בוק. תרגיע עכשיו. אם אני בקטע עכשיו, אני, אני על, אתה יודע, בלי להעליב, אני על האלבום של רביד. כן. אני בלתי נסבל, זה כל היום, 24-7, 24-7, 24-7, אני כאילו כזה, אז אני בלתי נסבל. אז חסר לי מוזיקה, אבל דבר. גם אתה הוצא את האלבום? ב... שניים, אלבום ואיפי, דניאלוף. אה, וואלה, מעניין. כן, אני... יש עוד איפי עם דני שניידרמן, דניאל אופר. אה, נכון, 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 אני יודע את זה. כן. אה, וזה כרגע בהולד, אף פעם לא בהולד, אני תמיד מתעסק במוזיקה. משום מה, אני בפרידה, זאת אומרת שזה קלאסי עכשיו, תעשה אלבום פרידה. עוד לא <laughs> כתבתי שיר אחד. אני עוד לא מסוגל לגשת לזה, כנראה יצירתית, מהמקום. בגלל שזה מורכב, ואני נורא מאוד אוהב את אפרת ואת הילדים ו... ואת המשפחה שהייתה לנו, היא רק שינתה צורה, כן? Eh, צריך להיות כל כך מדויק, גם רגשית. אז קל לכתוב מכעס וקל לכתוב מעצב. אבל לא בא לי לכתוב מהמקומות האלה, בא לי לכתוב מאיזה דיוק, בגלל, בשביל לכבד אותי ואת האנשים שאני אוהב. כן, זה נהיה... ומשום מה, זניה... אני עוד לא כותב, אני לא כותב. אני, אני כתבתי היום שיר יווני, נגיד. בדיוק לדבר על זה עם שלום, ואנחנו... מה זאת אומרת שיר יווני? בא לי לך אני יווני. אמרתי, יאללה, לשלישייה, בוא נכתוב שיר ביוונית. אתה יודע יוונית? אני לא יודע, אני לא יודע. <laughs> אני לא, <laughs> <laughs> <אבל laughs> צריך, לא? אני מדבר לך אני לא, יוו� אה, מילים, מילים לא יווניות. ככה יצא, אבל זה מוזר שלא כתבתי איזשהיר שנה וחצי, זה מאוד מאוד מוזר. אני חושב שאני לא כתבתי שיר בחיים, אבל אני לא מוזיקאי. אבל אני בן אדם של שיר ביום כזה, אני יושב מול... אה, ברצינות. כן, אני יושב מול הפסנתר, ותמיד יוצא שיר עם מילים, ואני שולח... שיר מילים ולחן, פעם ביום. כן, אני שולח, אני כאילו, יש המון שירים שאתה... להמון זמרים שכתבתי שאתה לא יודע, לנסרים, לא, זה אני יודע. ולאייל ולאליעד... גם איתי לוי, לא? לא, לאיטל לא כתבתי, לאייל כתבתי, לזה, למשה פרץ, תכף יוצא, וכל מיני כאלה אני כותב, לא, פתאום לעצמי כזה, נורא קשה לי לכתוב וזה, אבל זה, כשזה יבוא, זה יבוא. אונה, זה אין לך לסיים. זה נשמע נורא, אני הייתי הרבה במוזיקה וזה, אבל רק כנגן, ולא תקלידים, ב... תקלידים, אני רואה את התקלידים לא, הממושלמים שלך פה. לא, יש פה קלידים ויש פה גיטרה, אבל... חבר'ה, ל... הכל פה בסטייל, אני נורא נורא אוהב את הבית שלך. <laughs> תודה, תודה, אתמול הייתה מנקה. אה, <laughs> בגלל זה. עשיתי טעות עם המנקה. מה? <laughs> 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 אתה יודע, הסיטואציה שבה יש לך מנקה, היא... דורש ממך להדחיק דברים מסוימים. כמו? כמו זה שיש אצלך אדם שהגיע ממדינה אחרת, שמנקה לך את הבית. אה, okay. אוקיי. זה דורש ממך לא לחשוב על זה יותר מדי. כן. Okay. ויום אחד אה, התחילה לשאול אותי על המשפחה שלי, על אימא שלי, על אבא שלי, והתחלתי לספר לה כל מיני דברים, ואז התחילה לספר על המשפחה שלה. כן. Okay. ועל מה שקורה מאיפה שהיא הגיעה. אה, ואני לא יכול להסתכל עליה באותו אופן עכשיו. Yeah. אני יודע wow. יותר מדי. אני יודע yeah. יותר מדי. זה לא סיפורי ההורים שלי גרושים ועכשיו קצת מוזר לי עם נשים, לא. זה קצת יותר מתקדם. וואו. אז הטיפ שלי זה להימנע משיחות נפש. עם האדם... אתה מסוגל, אני גם כזה. אתה יודע, אני לא... אני ניצים ושלום צוחקים עליי, שיכול לבוא בן אדם מבקש תמונה ואני פתאום איתו בשיחת נפש נורא רצינית על החיים, כי אני חולה על זה. לא, זה מדהים, פשוט כאילו הסיטואציה... אבל אתה לא באמת יכול, דורש... בואנה, יש בן אדם עם אנרגיה תוך הבית שלך. כשאני מכניס את האנרגיה שלו, מנקה, מסדר, אתה יודע, זה נשמה. אתה לא יכול לא לדעת. אתה גם, אבל עכשיו אני גם לא יכול לא לדעת, כי עכשיו זה רק יש לי את הדבר הזה בראש. זה יותר זה כבר לא זה, ובכלל, הסיטואציה שלי, פעם היה לי מנקה שסיפר לי שהוא עוזב להודו. הוא כתב לי אגב הודעה, הוא כתב לי, היי דור, next week I'm going to india, ביי. יש. שר ולעניין, בלי כלום, זרק אותי בסנס. שם בכית? אמרת שאתה בוחר בבקדות? לא בכיתי, אבל הייתי כל כך מבולבל. ממה לעשות, שבפעם הבאה שהוא הגיע לנקות, קניתי לו עוגה. איזה חמוד אתה. אבל פרוסה, קניתי שתי פרוסות עוגה, לי ולו, ואכלנו ביחד במטבח. איזה מתוק אתה, זה מהמם. זה מוזר לדעתי. רומנטיקה של החיים. אני חושב שהוא חזר אחר כך לחברים שלו ואמר, היה לי סיפור מאוד מוזר אצל לקוח. או הפוך. אמר, איזה מדהים, הוא ראה אותי. איזה מדהים, הוא הביא לי עוגה. הוא הביא הבין שאני הולך. קניתי לו קרק פייט. איזה עובדה שהוא הלך לקנות לי זה יפה. תרים, תרים, אל תוריד, אני, מ, אני מרים. תראה את היופי בסיטואציה. תסתכל על חצי הכוס המלאה, זו הצורה. אני מאוד אוהב אני מאוד אוהב להוריד, מה, זה לא מצחיק להוריד? אם זה מצחיק, אז כן. אני קם כל בוקר ואומר, מה? יש עוד יום? אני לא מאמין, יש! יש! בוא נגמור, בוא נאכל את החיים. כן. תשמע, הפסיכולוגית שלך עשתה עבודה מאוד מאוד טובה. היא לא עשתה, אני אשתמח, ככה נולדתי, זה באג. אין כמונו הרבה. אני אשתמח. אני, תשמע, החיים בסוף, אתה יודע, ,נו, עם כל השיט. חיים יפים. פשוט נולדת איש שמח. חיים יפים, אחי, הכל טוב. אנחנו בריאים, אנחנו זה הכל מדהים, טוב. מה? מדהים, מדהים, ווואו, הלוואי, הלוואי על כולנו. כן, כן. איזה כיף. טוב, נראה לי שאנחנו מתקדמים לקראת הפינה, הפינה האחרונה של הפודקאסט שלנו. זה באסה, נורא כיף, נו. נורא כיף? כן. אתה מכיר, הפינה האחרונה, <coughs> אני מציג אותה כל פעם לאורחים מחדש, שנקראת המלצת תוכן. כן. הדבר האחרון ששמעת, או ראית, או אהבת, או עשית, שאנשים יכולים לשמוע ששאל, ממה? אתה יודע כמה דברים אני עושה ורואה ביום? תן את הדבר שקופץ לך לראש. אמרת רבי, פלוטניק תוך כדי תנועה. לא, אז כאילו עכשיו, אני, בלי לשים לב, אני כל הזמן מעלה שירים באינסטגרם, ממה שאני קם כל בוקר. ואיזה מישהי כתבה לי, אני לא מכיר אותה, היא אמרה לי, אולי תעשה לעוקבים אחריך כזה, לסוף שבוע, באפל או ספוטיפיי את הפלייליסט, שכל השירים שאתה מעלה, כי אני מעלה ואנשים רוצים לראות מה זה. עכשיו, אני, מוזיקה אצלי, זה כל כך רחב. זה אני יכול לקום בוקר אחד עם ה... ש... זה, הר... זה השתישית של בטהובן לפיאנו. זו היצירה האהובה עליי של בטהובן. זה אה... לא השתישית של בטהובן, mm -hmm. יש פה השתישית של הפסנתר, אני לא יודע, זה לא מוקדם. קונצ'רטו? קונצ'רטו לפסנתר, לדעתי השתישית, יצירה אימהלית. אז אני יכול לקום איתה, ואני מכיר שם כל תו, אני יכול לקום גם עם פריד אל-אטרש או עבדיל וואב, ואני יכול לקום עם נצ'י או עם טונה או עם אמדורסקי, כזה. אז אתמול היה ניק דרק נגיד, שהעליתי... Five years left? אני מת עליו. אני קניתי, אפרופו, אני רואה שאתה קונה כאלה, אז יש... הוא הוציא ניק דרק, הוציאו אה, אה, אריזה, הזמנתי את זה מחול, של שלושת האלבומים שלו, עם של עוד אלבום של מעולם לא יצא. Mm -hmm. תקליטים, לא דיסקים, תקליטים בפטיפון, ויש לי את זה בבית, ואני כל הזמן אומר לילדים שלי, הירושה האמיתית של אבא זה התקליטים. וואו. אז כזה, אז אני איש של תקליטים, כן. אני חייב להגיד שיש לי פה שלושה תקליטים בדיוק. Uh, mm. חלק מהצחיקים אותי, כי יש לי פול סיימון, סטיל קרייזי אבטר אולד איזיירס. וואוווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווו זה פרוג רוק מהסבנטיז, מוזיקה של חנוני. אבל פול סיימון זה מגניב, כי זה הוצאה ישראלית ויש את התרגום של השירים בעברית, אתה יודע, חמישים דרכים לעזוב את אהובתך. ענאה. אני מת על התקליט הזה. עדיין משוגע עליה. זה דיסק. אדיר. תנסה את, הנה המלצה, טום ויידס, קלוזינג time. זה האלבום הכי טוב שלו. את קלוזינג time לא שמעתי, שמעתי את... מה? אז לא שמעת את טום ויידס. לא, שמעתי את... הוא לא צרוד שם. שמעתי את סורד פיש טרומבונס, יש כזה, נכון? יש כזה, נכון. ויש עוד אחד כחול אבל קשה לי איתם, כי יש עדות שלו. בקלוזינג closing אולי זה התקליט הראשון שלו, הוא לא צרוד. זה אחד האלבומים אולי הכי יפים שנעשו, בלי בלוז ג'אז כזה, ואני שרוף על האלבום הזה. וואלה, כי באמת ניסיתי לשמוע טום ויידס, ולא כל כך הבנתי עד הסוף. אני מיד שולח לך. מה הסיפור, קודם כל אני אשמח לשמוע. לגבי ניק דרייק, אני אגיד לך מה השיר אהוב עליי שם. מה? Saturday Sun. איך הוא הולך? כי אני לא טוב בשלום. Saturday Sun, came by this משהו. לא יודע, אני לא, אני צריך לשמוע את הכול. כנראה שלא, השירה הגרועה שלי לא תגרום לך לזרוז את השיר. לא, לא, אני לא, אני גם אוהב לשמוע אותו, אני שם פשוט פליי. אני אין לי שירים, זה, אני פתאום מזמזם שירים, אבל אני לא מסתובב עם שירים שלו. כן, אז ההמלצה שלך בעצם, אם אנחנו נגיד מהי, זה תום ויידס קלוזינג טיים. תום ויידס קלוזינג טיים. אני אשמע את התום ויידס הזה. זה בא טוב בהכל, זה בא טוב בערב, זה בא טוב סתם עם מישהי ששיחה טובה ונרות, זה בא טוב לפני שאתה הולך לישון, זה פש יצא לי לפגוש כמה אנשים, וכל פעם הדלקתי את הנר עד, <laughs> עד שהוא קבע. אצלי בערב זה נראה כמו ספה. אני לא אוהב אור, אני אוהב אור, אני נורא אוהב תאורה, אבל שהיא מדויקת, וכל הבית שלי נרות. אני נורא אוהב נרות, וכן, אני שם כל הזמן. כאילו אתה עושה הפתעה קטנה לעצמך כל פעם שאתה נכנס. כל ערב שאתה אירוע יש נרות, ואני יושב עם עצמי עם נרות, וזה כל כך נעים. זה, זה הרבה באמת. עבודה, אבל להתחיל להדליק, לא? שטויות. העבודה זה לקנות, זה גם יקר נהיה השיט הזה, אתה מבין? אז כאילו, כן. אני קניתי באיקה, בדרך לקופה. כן, גם איקאה טוב, תמיד איקאה. כשאני הגיעים לאיקאה, אני מעמיס, מעמיס, מעמיס נרות, מעמיס סכורים. אבל דווקא ללין, עקב, ללין נותנים בראש. באמת? נהדרים, ממש טוב. טוב, אז נרות גם. אני, תשמע, אני רק רוצה להגיד גם מה אני ראיתי השבוע. יש כל כך הרבה דברים שאני רוצה לראות ולשמוע, ואני לא מספיק. אז זהו, אז אני... בנטפליקס. את הדיונון הזה ראית? את הדיונון לא ראיתי, כי יותר ש... מדי לכלכו על זה. אני לא, לא, אני ניסיתי לראות, אגב, לא, לא התחברתי. לא התחברת. ראיתי, אני רואה, נגיד, הקור... קודם כל זה נפלא, מה שקורה עם הקוריאני וזה, עכשיו שמגיע לנטפליקס. זה קורה מעבר לסדרה הזאת, אני כאילו? אני לא יודע, כי כנראה ראיתי, ואז, אתה יודע, הוא מתחיל לזהות והוא אה, שולח מלא. אה, הוא שאתה רואה בקטע של קוריאני. אז יש את השורד האחרון, הקוריאני, אגב, שזו גרסה אמריקאית, והקורי� אה, אה, נו, של חגי לוי, איזה גרוע בשמות אני. ביחסי נישואין, איך זה נקרא? ביחסים, נו. זה אה, לא תמונות מחיי. תמונות מחיי הנישואין של חגי לוי, רבותיי, תעצרו את העולם. פשוט לעצור את העולם ולראות את זה. איזה כיף. לגרושים וזה, זה לא ידבר אליך. לא, אני בטוח זה ידבר אליי. לא, לא, זה לא ידבר אליך. אתה חושב? כי זה שני שחקנים. כל הזמן, כמו תיאטרון, זה מצולם כזה, זה, וזה הכל שיחות למעשה, אבל זה גאוני. תשמע, אני נורא התרציתי לראות בשבוע האחרון איזושהי יצירה משמעותית ואיזו סדרה טובה ולספר עליה בפודקאסט, אבל ראיתי רק סרטים על גיטרות חשמליות. אני חולה על זה. והמצב שלי מחמיר. זה לא נכון. התחומי העניין שלי הם באמת במצב רע. זה נהדר. אז אני ראיתי סרט שנקרא... אה... איך זה נקרא? It might get loud, אני חושב. אוקיי. שזה ג'ימי פייג'. אוקיי. ג'ק ווייט ו-The Edge מ-U2, שלושתם ביחד מדברים על גיטרות. ומנגנים בגיטרות. אני חולה על זה. זה פשוט היה מדהים. לא כל כך אכפת לי מ-The Edge ו-Jek White, אבל יותר מג'ימי פייג', אבל זה היה ממש סרט מגניב, אז אהבתי את זה. איזה כיף, נהדר, אני גם, אני עכשיו קצת, ראיתי אתמול את האב"מים החדש. מה זה האב"מים? אב"ם זה נקרא, של איזה במהי מטורף, שעכשיו בעצם מסתבר שהרי יש המון... המון, האב"מים מבקרים כל הזמן, בעיקר את אמריקה. יש סיפור ידוע באריזונה ב-1983. לא, אבל מה זה... החללית אמיתית שראו, וזה מצולם, זה מטורף. והפנטגון הסתיר שנים את חקר האב"מים, ומה שקרה זה, עבר הזמן, והם השתחררו לעולם. זאת אומרת, אם תיכנס לאתר של הפנטגון ותחפש עכשיו על האב"מים, כל החומר פרוס לפניך. ורבותיי, מסתבר שאנחנו... לא לבד פה. קודם כל, ברור לי שיש אב"מים. אנחנו לא לבד. אבל לא, לא דו בזה שיש אב"מים. בטח שיש אב"מים. אל תהיה ילד. למה זה לא פותח? לא, אני אומר שיש, אבל אין, אין. כאילו... יש מלא סיפורים. אף אחד לא רואה, זה תמיד אצל. יש את אזור 51. נכון, אבל... ששם אמרו שראו ומסתירים שם, אתה יודע, וכאלה וכאלה. כן, אבל זה כזה שמועות, לא? זה לא שמועות. מה, היה בן אדם שאמר, כן, ראיתי אב"ם. כן, יש יצור ספציפי שהוא מסתובב שם, באזור המדבר, אני לא צוח כדי, כדי לראות, ויש ממש... זה מטורף, אתה רואה ממש... הוא משאיר אחר הדברים, ולא יודעים מה זה, ומניחים שזה עב"ם. הבא. תשמע, עב"מים. כן. נסכם שבעיניי, אני כמעט בטוח שאם יש עב"מים, הם טובים. אני לא מפחד מהם. הם, כן, נכון. למה אין בישראל עב"מים? מי אמר שאין? לא יודע, לא ראיתי. בארצות לא השאר... הברית זה גם תמיד חצי צאל, זה, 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 זה שדה תירס. לא, לא, זה לא, לא, יש ממש צילומים אמיתיים, אתה רואה, תשמע, אי אפשר להתכחש לדבר, זה לא נראה כמו כלום. זה לא תרגיל צבאי, זה לא קצת התאורה. ומה הוא עושה? הוא פשוט הולך איפשהו? זה חלליות שמגיעות, שאתה רואה אותן. איך <laughs> הגענו <laughs> לזה? <laughs> <תנית>. <laughs> אין להם רעש, אין סאונד של מטוס, אין כלום, והם פשוט, אתה יודע, באוויר, והם מתחילים לעשות צורות כאלה ופשוט נעלמים בשנייה. זה לא דומה לכלום. זה עצם בלתי מזוהה, תבינו מה שאתם רוצים, תלכו עם זה לאן שאתם רוצים. אני בעד זה שזה משהו של ארה״ב ולא הבאם אמיתי, אבל אני כמובן מכבד את דעתך. מכבד אותנו, אבל לא יפה. ואת של הבמאי הזה שאמרת, הגענו מרחוק. וזהו, אלה המלצות התוכן, אסי. כן. היה לי ממש כיף שקפצת לפה. ממש כיף לקפוץ מה לווינסקי פה, זה טרוף. זה כיף, נכון. ועוד בשישי, איזה זימון יפה היה שזה. תשמע, כן, האמת שכן, בדרך כלל אני מקליט בערב בימים אחרים, אבל יושבים פה בשישי בצהריים, מה אכפת לנו? זה נפלא. הכל כיף, הכל Uh, וזהו, ואני מקווה שנתראה עוד מלא. בהחלט, uh, ולא עכשיו. רק לכתוב uh, טקס uh, פרסי שחם. קודם כל. Uh, כל אני הזה. מאוד מקווה שיהיה לך זמן בשבילי, כי אתה עכשיו בטירוף, אתה בפיק שלך. אני בסבבה, אבל זה יותר על הפודקאסט. אבל כן, הלוואי, לא חטא, מה יקרה. אתה יותר ממוזמן לערב אצלי של נרות ותקליטים, זה נשמע לא טוב, אבל כשמו כן הוא אגב. נרות ותקליטים. אני חושב שאני אעדיף בוקר נקניקיות וצ'יפס, אבל גם זה נשמע טוב. תבוא, ערב, נרות, יש לי אוצרות של תקליטים, יעוף לך המוח. איזה כיף, איזה כיף לשמוע. אז אתה מוזמן. נשים נרות ונשים תקליט, ונראה לאן הערב יתגלגל. אנחנו זורמים, אנחנו זורמים. כן, זה הסוהר, ותעשו משקפיים אצל... אצל ל... סיגטי ותשתו בירת מלכה. זה, נכון, מה, שת, זה נכון. מה שתעשו מחר. שלושת הדברים האלה, זה יום של משקפיים, ואני, ואני אין לי זה. שקל בתוכן השיווק, כי הכל לדור, אני מרים לו. איזה מלך. זה גרבי הארי פוטר? זה גרבי הארי פוטר של הבת שלי ירדנה, היא לוקחת לי את הגרביים ואני לוקח לה סיפור ארוך, עזוב. מאוד מגניב, אהבתי. תודה, כן רבה. להסיס, ישראל, תודה רבה לאסי ישראלוב שקפץ עלינו, תודה רבה לעמרי בר על העיצוב, לאמיר גליקמן על הקריינות, למיכאל כהן על הביט ולאופיר כנר על המיקס ועל התמיכה הנפשית. נתראה בשבוע הבא, יאללה ביי. <ע> <ע>